טוב, אז זה נראה כאילו זה מתחיל לעבוד. ברוכים הבאים ליום עיון. בנושא האהוב על כולנו, מעקב למידה, אנליטיקות, דוחות, סטטיסטיקה וכן הלאה. כל הדברים שככה קצת קרובים לנושא וצמודים אליו. נחלק אותו איזה שניים, שלושה חלקים את היום. אני מקווה מאוד להשתדל להקפיד עליהם, אבל גם נשמור על גמישות מסוימת, כמו שאתם מכירים אותי. אפשר תמיד טיפה לקחת את זה למקומות שמעניינים אתכם. נתחיל בהצגה של כמה מקרי בוחן מהמוסדות השונים. אחרי זה איזשהו סקירה קצרה של מה התחדש במודל. מודל 4 שקשור ל-Learning Analytics, לדוחות למעקב, לחיווי לסטודנטים ולמרצים מה קורה בלמידה, בהוראה שלהם. בהמשך אני אעבור על סוג של מצגת, שהיא למעשה מבחינתכם ארגז כלים שאני כל שנה מעדכן, מחדד ומדייק אותו, לפי הצרכים של המוסדות, עד כמה שאני מכיר אותם. ובסוף, אני אעשה איזושהי קצת מצגת יותר עמוקה של אחד מהכלים שאני עובד איתם, עובד איתם במכון ויצמן, שהוא נותן סוג של learning analytics רחב ברמה מוסדית, לא למרצה ולסטודנט, אלא יותר להנהלה ולחוקרים. כלי שאני חושב במוסדות רבים מפותח הצורך הזה, או נדרש הצורך הזה, ובטח יעניין אתכם לשמוע התנסות שלנו. זה בצורה מאוד כללית המסגרת, אשתדל לא לחרוג מה-4-5 שעות שיש לנו היום. אלי, אתה רוצה להגיד איזה מילה או שתיים של פתיחה גם כן? אני רק אוסיף מילה, אנחנו קהילה שמכירה את מיטל ואת הפעילות, הוצאנו דיבור בימים האחרונים, אז כולכם ראיתם את ימי העיון, נשמח אם תעזרו להפיץ את זה. לגבי המפגש הספציפי, אני חושב שהנושא הזה עולה במהלך השנים האחרונות, ואנחנו רוצים לחדש את הפעילות סביבו מעבר למה שנדב עושה. אז נושא הסטטיסטיקות עולה גם מהמוסדות וגם ממקבלי ההחלטות, ואנחנו כמיטל נחשוב איתכם ביחד איך לקדם את הנושא הזה. בסוף המפגש גם יהיה דיון, אז אני מאמין ששם יעלו חלק גדול מהדברים. נחשוב ביחד איך לקדם, אז אפשר להמשיך, תודה רבה. מעולה. תודה אלי. אז כמו שאמרתי, החלק הראשון, וכאן למעשה בשבועות האחרונים עשיתי איזשהו סיבוב ככה בין המוסדות האקדמיים, כדי לראות מה התעדכן בעשייה, ואספתי מספר נציגים שיציגו מהעשייה שלהם במוסדות. חייב לציין שהיה קצת מאתגר, רוב המוסדות ציינו שהרמת פעילות שלהם בתחום של המימוש, של המעקב למידה, דוחות, אנליטיקה, סטטיסטיקה, כל הדברים האלה למרצים ולסטודנטים היא לא מספיק משמעותית שכדאי להציג משהו, אבל בכל זאת, אני מקווה שזו אחת מהשאלות שנשאל את עצמנו היום במהלך הדיון. למה זה לא קורה? מה אנחנו מפספסים פה? כי כבר לא מעט שנים יש לנו כלים סבירים, אם לא מספיק טובים, לתת חיווי מסוים על ההוראה למידה וההתקדמות שלה, גם לסטודנטים, גם למרצים, למה אין יותר שימוש בזה? מה מסתתר מאחורי הדבר הזה? אז אני אתחיל עם גלית מרדכי, שאחראית על תחום הדיגיטל והלמידה המקוונת במכללת לוינסקי. אני נתתי פה כותרות לדברים כפי שהבנתי, אבל יכול להיות שזה טיפונת שונה. היא תציג ממשק מותאם לחיווי מצב השלמת הלמידה בקורסים, משהו שקשור גם לערכת עיצוב של המוסד וגם לתצורות קורס, לקורס פורמטים שלהם. נותן תמונת מבט לפי דעתי יותר טובה לסטודנטים, עוזר להם להסתדר, להבין מה קורה. אחרי זה דוקטור יעל לין מאחראית הפדגוגית דיגיטלית באוניברסיטת בן גוריון תציג.
מעקב למידה עבור מרצים, אני מקווה שגם פה אני מדויק. אני אנסה, נראה תלוי בזמן, גם להציג דברים שאנחנו עושים במכון ויצמן, מחלקה להוראת המדעים, חיווי מצבי הוראה למידה של תלמידים ומורים בקורס, גם כל ההצגות הן יהיו מאוד קצרות יחסית, וחשבתי שהפעם יכול מאוד מאוד להתאים לנו, גם שתהיה נגיעה במיזמים של חוקרים, אז הזמנתי שקשורים לדאטה אנליטיקס, לדשבורדים, לפיתוח של כלים שיכולים לשפר ולזהות קשיים או תובנות לגבי למידה של סטודנטים, אז הזמנתי את טניה נזרצקי, דוקטורנטית בקבוצת המחקר של גישות חישוביות בניתוח למידה של דוקטור גיורא אלכסנדרון, שוב גם המחלקה להוראת המדעים במכון ויצמן, והיא תדבר על בינה מלאכותית בשירות המורה, אבחון קשיים של תלמידים. זהו ככה כותרות של הדברים, אני מקווה שמאוד דייקתי. בואו נתחיל עם גלית. גלית, אני משחרר פה את השיתוף מסך, ותראי אם את יכולה להתחיל לשתף. בוקר טוב. לא שומעים? שומעים? לא שומעים? לא. נדב, אתה שומע? עכשיו אני שומע. שומע טוב, כן. הלחצת אותי על ההתחלה. כן, אני חושב שהחיבור, אצלי כתוב שהחיבור שלך קצת עייף. אז... אולי כי סגרתי את עצמי בממד. הבנתי. לא יהיה לי רעש, כולם בבית. השקיט הציצים, אולי זה יחזק את החיבור. כן. טוב. אז ככה, שאלת בקשר לפיתוח של הדוחות, כן. למה יש פחות פיתוחים לדוחות למרצים. האמת שרצינו, וזה היה גם בתוכנית העבודה בהמשך, אבל זה דורש המון המון משאבים כספיים. אוקיי. ואם נעשה את זה ביחד במיטל, אז יכול להיות כאילו שזה יותר יתאפשר ליותר מוסדות. אני מסכים. כרגע אנחנו משתמשים בבלוק של אנליטיק גרף למרצים, אתה מכיר את זה, שיש דוחות למרצים שהם ויזואליים. כן, כן, כן. האמת שזה ממש ממש טוב, זה נותן למרצים תמונה ממש טובה לגבי ההשתתפות של הסטודנטים בקורס, במיוחד הדוח הזה, שמראה כן. כל שבוע, והאמת שלמרצים יש מספיק דוחות, וגם בזה הם בקושי מסתכלים. הם אומרים למה הם לא מסתכלים? הם מסתכלים, אבל זה לא מה שהכי מעניין אותם. למה? מה שיש מספק אותם כרגע, זה לא משהו שהם עכשיו צריכים יותר מזה. אבל אנחנו נגיד בתור מוסד כן רוצים שיהיה דוחות ברמת על, נגיד לראש חוג, למכללה בכלל. כן. רוצים, יש, הדוחות שיש כרגע הם מספקים אותם פחות או יותר. לא שמעתי דרישות מעבר למה שיש. אני בתור אחת שעובדת בזה, כן, אני ארצה לעשות עוד דוחות ממה שהצרכים שאני רואה, אבל המרצים כרגע מסתפקים במה שיש. והסטודנטים? מישהו יודע מה הם רוצים, צריכים? אז זהו, אז... בא לידי ביטוי? מה שאנחנו עשינו זה יותר לסטודנטים, כי המרצים הם פחות או יותר בסדר, מה שיש להם כרגע זה מספיק. כן. אנחנו פיתחנו כמה דברים השנה, פיתחנו גם ערכת עיצוב ופיתחנו גם קורס פורמט חדש. מעולה. אז עכשיו בקשר לסטודנטים, בהמשך לשיחתנו. כן. אז מה שרצינו, כמו שאמרת, לסטודנטים אין מספיק חיווי. מה הם סיימו לעשות, איפה הם נמצאים בקורס, מה הם עוד צריכים להשלים. אז מה שרצינו לעשות בפיתוחים של השנה זה מעקב למידה ומבט על בכל הקורסים. מעקב למידה באתר הקורס, שזה יש גם עכשיו. גם מעקב למידה בכל יחידת לימוד. כל יחידת לימוד שהסטודנט ידע כמה פעילויות מתוך כמה הוא כבר סיים. ומעקב למידה ברמת כל פריט לימוד. אז זה מבחינת הסטודנטים שיהיה להם מעקב, אני תכף גם אראה את זה.
והיו עוד דרישות שאי אפשר לעשות קורסים ללמידה עצמית, קורסים שאין מרצה שהוא פעיל בקורס כל הזמן, שיהיה אפשר להתמצא בקלות בקורס, יהיה תוכנית לימודים ברורה, סטודנט יוכל לראות איפה הוא, יוכל לחזור למקום שממנו הוא יפסיק, שהקורס יהיה מאוד מאוד ברור, וגם שיהיה אפשר לעשות כמו מוק בתוך המודל, שילוב של מוק בתוך המודל, כי הרבה פעמים אצלנו רצו לעשות מוקים ורצו לצאת לאדקס וכל מיני פלטפורמות שהם אמרו שהן נראות יותר טוב, יותר מודרניות. אני לא מסכימה, כן? אבל אני לא מסכימה מבחינת זה שזה נראה יותר טוב, אבל כן היו, יש לאדקס כל מיני דברים שאין למודל, וניסינו לשלב את זה ככה שהמודל והאדקס איכשהו ייראה אותו דבר. אם מישהו ירצה לעשות מוק, אז הוא יוכל גם בתוך המודל. מוק, את מתכוונת באמת קורס מסיבי, אופן אונליין, קורס כזה שפתוח לכולם? כן, רצינו שפשוט שזה יהיה גם בתוך המודל. באותו מודל שלומדים סטודנטים ומרצים רגילים, לימודים אקדמיים שהם סגורים. רגילים לגמרי, בשר ודם, כן. כן, לא בהקשר הזה, כן. יהיה אפשר ללמוד לבד, גם אם המרצה הוא לא כל שבוע איתנו בקורס. יהיה אפשר להתקדם, התקדמות לינארית, הוא יודע שהוא סיים את הפריט X, יכול להתקדם לפריט Y וכן הלאה. אתם תכף תראו למה אני מתכוונת. אוקיי. תגידי, מה בדבר עומס, עומס מטלות? סטודנטים זה מעניין אותם? מרצים זה מעניין אותם? אם יש להם עומס? כן, לנסות להבין. את הסטודנטים. בטוח שזה מעניין את הסטודנטים אם יש עומס. לא, אני מתכוון לעשות איזשהו חיווי לזה, בדוחות, בדברים שקודם רשמת ברשימה. זה יכול להיות עוד דוח למרצה, למרצים. אני לא יודע, למרצים אכפת שיש עומס או שסטודנטים זה אלה שמטרים? אני לא יודע. המרצים, למרצים, יש מרצים שלא אכפת להם ויש מרצים שאכפת להם, אתה יודע, מרצים זה לא... כן. אני יודעת שכן משתדלים לא להמיס, כן משתדלים להיות באמת בסדר. אז אפשר שאלה? מקודם הצעת גרפים, פשוט התחברתי קצת באיחור, אני מתנצלת, בוקר קצת מבולגן. איך הגעת לזה? אני ישב בתוך המודל, אני לא מצליחה להגיע לאיפה שהגעת. לאן? הגרפים היפים שצריך להתקין קודם. זה תוסף בצ'אט. זה תוסף שצריך להתקין. איך מתקין? סליחה על הבורות. בתוך המודל את מדברת. זה תוסף שצריך להתקין במודל, כן. אין את זה במודל בלי להתקין את זה. צריך להתקין את זה. איך מתקינים? רק תגידי איפה לפני צריך מתכנת. לא, להתקנה. אוקיי. להתקנה לא צריך מתכנתים, אפשר להתקין מהממשק, תלוי איזה מודל יש לכם. אפשר, אבל כן, אבל עדיף שאתה יודע. כן. שלא. הבנתי, תודה. בסדר? אז היו עוד דרישות שהמראה של המודל ושל הקורסים יהיה יותר מעודכן, תמיד אומרים לנו שהמודל נראה מיושן, נראה מיושן, לא עדכני, אתם מכירים את זה בטח. שיהיה אפשר לנווט בצורה נוחה בקורס, בלי הגלילה אינסופית לקורסים ארוכים, יש גלילה אינסופית וממש קשה להתמצא. בסדר? אוקיי, כן. אז הדבר הראשון שעשינו, זה ברמת עמוד הקורסים שלי, עשינו בעיגולי מעקב הלמידה, אתם רואים את זה? כן. אנחנו עשינו צבעים, עשינו גם בכל קורס עיגול של מעקב ההשלמה, ובכל עיגול עשינו צבע לפי אחוז ההשלמה. אם הסטודנט יהיה מ-0 עד 20 אחוזים, העיגול יהיה בצבע כתום, אם 20 עד 80 אחוזים בצבע תכלת, ואם 80 עד 100 אחוזים, אז יהיה בצבע ירוק. ככה הסטודנט יכול לראות במבט על, איפה הוא נמצא פחות או יותר ברמת על בכל הקורסים. כאן למשל זה סטודנט מצטיין, הכל אצלו ירוק. בסדר? זה בא מתוך, אני יודעת, אנחנו יודעים מתוך ב-UI UX, קודם כל רואים צורה ואחר כך צבע ואחר כך את הטקסטים.
אז ככה הם יכולים לראות ברמת על מה מצבם פחות או יותר. סליחה גלית, זה לא בודק באמת אם הוא מצטיין, נכון? עם הציונים שלו גבוהים, רק אם הוא ישלים את הקורס. זה אחוז השלמת המעקב בקורס. כן, ממש סדר. אני סתם אמרתי שזה סטודנט מצטיין, כי הכל אצלו ירוק. כן, סליחה. אז חוץ מערכת העיצוב, שזה חלק ממה שעשינו, עשינו עוד דברים בערכת עיצוב, אבל נדב ביקש ממני להראות רק מעקב השלמה, ונתן לי 5 דקות. הוא אמר לי 5 דקות. אוקיי. ועוד משהו שעשינו זה עוד פורמט קורס חדש, פורמט, אני קראתי לו פורמט ניווט ומעקב למידה אישי. אז בערכת העיצוב החדשה בפורמט הזה, כל סטודנט יראה את מעקב ההשלמה ב3 רמות. הרמה הראשונה, מעקב של כל הקורס, זה נמצא כאן בבאנר. הסטודנט הזה סיים 31% מהקורס. אוקיי? בצד ימין אנחנו נראה את סרגל הניווט בקורס, שם נראה את שמות כל יחידות ההוראה. בצד כל שם יחידת קורס אנחנו נראה כמה יחידות מתוך כמה פעילויות ומשאבים מתוך כמה הסטודנט כבר סיים. אם הוא סיים את כל הפעילויות והמשאבים באותה יחידת לימוד, אז העיגול יצבע לירוק. זאת הרמה השנייה, ככה הוא יכול לראות בדיוק אילו יחידות הוא סיים ואילו לא. כשהסטודנט ילחץ על שם של יחידת ההוראה, הוא יראה את כל הפעילויות והמשאבים שיש באותה יחידה. וזאת הרמה השלישית, כאן אם הסטודנט סיים לבצע או סיים והשלים את כל פעילות המשאב, אז יהיה לו וי ירוק. אז זאת הרמה השלישית. נפלא. ויתרתם פה על משבצות? לא, המשבצות לא צילמתי כאן, אבל יש פה מין צ'ופצ'יק כזה שיכול לפתח ולהסגר אם הם רוצים לראות את המשבצות. אם אתם רוצים אני אראה לכם את זה במודל, לא צילמתי את זה פשוט. כשלוחצים על פעילות או משאב אז רואים את התוכן בחלונית הזאת במרכז. מרצה גם יכול גם לנעול פעילות ולהתנות אותה בקיום של פעילות אחרת. למשל, רק אם הסטודנט סיים את מטלה אחת, אז הוא יכול לבצע את מטלה 2, וכל המקרא נמצאת כאן בסרגל הניווט. בסרגל הניווט, רגע, תכף אני אדבר גם בסרגל הניווט, וגם המרצה יכול לסמן באיזה יחידת לימוד הוא נמצא עכשיו, באיזה יחידת לימוד הוא מלמד עכשיו, ככה הסטודנט יכול לראות איפה הוא ביחס לכל הכיתה, לכל השיעור. למעלה יש לנו גם את סרגל הניווט עם כפתור הקודם וכפתור הבא, שיכול לעבור לפעילות הקודמת או לפעילות הבאה, וכאן יש לנו את שם הפעילות, ואם יש הגבלות גישה זה גם יהיה רשום כאן, וגם יש לסטודנט אפשרות כאן לסמן שהוא ביצע את הפעילות. ברירת המחדל היא שסטודנט יבצע לעצמו שהוא סימן את הפעילות, אבל יש אפשרות שהמרצה יסמן באילו תנאים תושלם הפעילות. למשל בפורום המרצה, כמו שאתם מכירים, המרצה יכול להגדיר שרק בפרסום דיון אחד ושתי תגובות, אז הפעילות תסומן כהושלם, ואז תסומן להם את הוי הירוק הזה. עכשיו, גם בפורמט קורס הזה, גם אם הסטודנט עכשיו נמצא בדף תוכן למשל, יצא ויחזור, זה יחזור לו לאותו מקום, ככה הוא יכול להשלים את הלמידה מאיפה שהוא סיים, והוא לא צריך לחפש את עצמו עכשיו, איפה הייתי ואיפה עכשיו אני ואיפה, לאן אני צריך להשלים וכאלה. גם אפשר לפתוח ולסגור את החלונית הניווט בשביל לראות את התוכן במסך מלא. וזהו, זה הפורמט החדש, וככה ניסינו לעזור לסטודנטים ככה לעקוב אחרי הלמידה שלהם. מקווה שזה היה ברור. כן, תשמעי גלית, היה מאוד מרשים. אני חושב שבאמת התבגרות של שנים בתפיסות של במקום להציג להם דוחות וגרפים ותנסו להבין איפה אתם, אז ממש להתאים את הממשק
בדיוק למה שהם צריכים, בלי לתת להם לפענח דברים. בדיוק. ניסיתי כן. שזה יהיה כמה שיותר ברור. כן. כמובן, לקחתי השראה מפה, משם, מכל מיני מקומות שאנחנו לא לבד בעולם. כן. עושה רושם שמודל 4 לקחו מכם השראה עכשיו. אני אציג כן. את זה עוד מעט, באיזשהו שלב, אבל יהיו אלמנטים מסוימים שהם העתיקו מכם, נראה ככה. כן? כן, תכף תראה. אני אשמח לראות. כן. יפה, תודה, מרשים. מישהו רוצה איזשהו שאלה? אחת, שתיים, דברים קלים? ראיתי שאתם משתמשים באנוטו שם, לדיון סביב הוידאו, מרצים כן. משתמשים באנליטיקות? של אנוטו? כן. האמת לא כל כך. הבנתי. הם יודעים? משהו. יכול להיות שהם לא יודעים שיש להם אפשרויות כאלה? הם לא יודעים שיש את הדשבורד, האמת שלא פרסמתי את זה, כי יש לי מספיק דברים שאני רוצה איכשהו להטמיע, אבל יכול להיות שכן, אני באמת צריכה להסתכל בי משתמש באנוטו ולשלוח לו את האפשרות לראות בדשבורד. מעולה. אפשר לשאול שאלה? כן, אוקיי. קרן מאוניברסיטת אריאל, קודם כל זה נראה מאוד מרשים ויפה. בעצם שתי שאלות, אחת, האם הפיתוח הזה נעשה על ידי צוות פיתוח שיושב אצלכם במכללה, שזה בעצם דרך גוף חיצוני? והשאלה השנייה, עד כמה קל למרצה לבנות קורס בפורמט הזה, והאם השכפול של קורסים כאלה הוא פשוט? אז ככה, אז אין לנו מתכנתים בתוך המכללה, אנחנו עובדים עם חברת דבליין. שהם מפתחים לנו, אני אחראית על האפיון, העיצוב UI UX, על הפיתוח, אבל דב ליון הם עובדים איתנו והם מתכנתים לנו. והשאלה השנייה, האם זה נוח למרצה? ברגע שמרצה מפעיל עריכה, המרצה רואה את הקורס כמו שהוא רגיל, שיש נושאים אחד אחרי השני, והוא מוסיף פעילות ומשאבים כרגיל, רק שהוא מכבד את העריכה, הוא רואה את התצוגה הזאת שאתם ראיתם עכשיו. יש עוד שאלות כאן, הנה יש בפורום. האם זאת ברירת מחדל לכל הקורסים או שזה תלוי במרצה? אז ככה, אני כן הגדרתי את זה ברירת מחדל, אבל מי שרוצה להחליף לערכת נושא אחרת, מוזמן, זה לא דיקטטורה. אוקיי. אפשר עוד שאלה? כן, יאללה. מבט המרכז, או מבט המורה, כשהוא המרצה, כשהוא נכנס לקורס, הוא גם רואה סוג השלמות של משהו? הוא רואה השלמות בדוח השלמות פעילות של המודל. בקורס עצמו, במבט שהסטודנטים רואים, הוא רואה מה? הוא לא רואה שום השלמת פעילות של סטודנטים במבט הזה של הקורס. זה יותר מיועד לסטודנטים. למרצים יש את הדוחות האחרים, מה שהראיתי קודם, ועוד הדוחות של המודל. אוקיי, תודה. בינתיים מסתפקים בזה, אבל אני אשמח שבאמת לשתף פעולה עם איתן, ונעשה עוד דוחות למרצים. טוב, מעולה, מעולה. טוב, נמשיך, ברשותכם. אפשר בצ'אט, בטח גלית תהיה זמינה, אני לא יודעת גם דברים קטנים בצ'אט או בהמשך היום. אני רוצה להמשיך הלאה לדוקטור יעלים, מאוניברסיטת בן גוריון. בואו נראה. אהלן. טוב, אז שלום לכולם. אז בעצם הרכיב שאנחנו פיתחנו יחד עם חברת Open Up, זה בעצם להפיק דוחות על הפעילות מועטה של סטודנטים, של סטודנטיות. זה בעצם צורך שעלה ביולי 2020, כשרק עברו ללמידה מקוונת, והיה חשש בעיקר לגבי אוכלוסיות חלשות. יש כאן תוכניות רבות של סטודנטים וסטודנטיות בדואים ובדואיות, והיה חשש שבעצם באיזשהו אופן הם ילכו לאיבוד, שהם בעיקר בגלל המעבר ללמידה מקוונת בזום. אז בעצם הרציונל של הרכיב היה שמצד אחד עלה הצורך, כמו שאמרתי, אבל גם נוצרה אפשרות, כי ברגע שלומדים בזום, אז יותר קל לזהות, וככל שהלמידה יותר דיגיטלית, אז קל יותר בעצם לבטא את כל האנליטיקות, זה ברור. מה זה הרעש הזה של הטיקטוקים? סליחה. עכשיו אני יודעת שאתה לא מקשיב לי.
אז בעצם, אז המטרה היא בעצם להפיק דוחות לגבי הפעילות של הסטודנטיות והסטודנטים דרך רכיבי הלמידה במודל. זה נותן התראות לגבי פעילות מועטה, כשהסטנדרט, שזה בעצם אני חושבת החלק המשמעותי בפיתוח, שהוא בעצם נקבע בהשוואה לפעילות של יתר הסטודנטים והסטודנטיות. זאת אומרת, כל קורס קשה לדעת מה בעצם נקבע כפעילות מועטה או כפעילות סבירה, ובעצם הסטנדרט הוא נקבע בנושא איזשהו פיתוח, איזשהו חישוב של ומתן משקלים שונים, וככה בעצם נקבע איזשהו סטנדרט בכל קורס, שמשווה את הפעילות של כל סטודנט ביחס לסטודנטים אחרים, שבעצם באפשרות מנהל או מנהלת המערכת להגדיר אילו פעילויות במודל יכללו בתוך זה. אז בעצם ספציפית נגיד ברכיבים עם ציון, אז עצם זה שקיבלת ציון או קיבלת ציון זה נחשב כהשתתפות, רכיבים ללא ציון אז צפייה נחשבת כהשתתפות, השתתפות בשיעור מקוון, אז בעצם זה היה או כניסה לרכיב הזום או צפייה בהקלטה, אחד מהשניים, כי יש קורסים שבעצם אתה צופה בהקלטה במקום להיכנס לשיעור עצמו, והוחלט שזה בעצם אחד מהשניים יחשב כהשתתפות בשיעור, ובעצם ועדה אקדמית וגם מנהלים וטכניים קבעו בעצם את המשקלים של הרכיבים. אז בעצם האופן שזה בו מופעל בקורס, זה ברמה של ההגדרות של הקורס עצמו, זאת אומרת יש בעצם נוסף רכיב של דוחות השתתפות, ואפשר להחליט שהדוח נשלח רק למרצה, או שהוא נשלח גם לסטודנטים ולסטודנטיות. מעבר לזה אפשר גם, יש משבצת שאפשר להוסיף ומשם לייצא את הדוחות, יש אפשרות להגדיר את התאריכים, מאיזה תאריך עד איזה תאריך רוצים לראות את הדוח, ובסופו של דבר מתקבל דוח שאפשר להוריד לאקסל, נגדיל אותו ככה שתראו יותר טוב אני מקווה, אז יש פה את המספר תעודת זהות, השמות, ובעצם מה שמעניין פה זה שמקבלים רשימה של לילות פעילות בקורס, פעילות ממוצעת, ויש גם פעילות גבוהה בקורס, זה בעצם לא מופיע כאן כרגע בצילום מסך. זהו, זה בגדול הכלי, אני מודה שלא משתמשים בו בצורה נרחבת, זה היה בעצם בעיקר יוזמה של המכינות, ששם יש בעצם אוכלוסייה שהיא גם חלקה דורשת יותר תשומת לב, אבל אני לא בטוחה שגם שם בעצם יטמיעו את זה עד הסוף, זה מתחבר בעצם למה שגלית אמרה, שהמרצים והמרצות בעצם פחות מעניין אותם המידע הזה, ואני יכולה להבין את זה, כי בעצם גם אני כמרצה קיבלתי איזשהו התראה מהמודל על סטודנטים שכנראה לא ישלימו את הקורס, ובעצם אני תוהה מה אני אמורה לעשות עם זה. לפנות אליהם מועדי ההגשה של המטלות עבור, אז מה, אני אפנה אליהם ואני אגיד להם, וכישהו שוב, זה בעצם אחריות שלהם. אז אני חושבת שזה מתחבר לנושא הזה של הדוחות, שלא לגמרי ברור למרצים ולמרצות מה הם אמורים לעשות עם הדוחות הזה, חוץ מאשר אולי... תגידי, יאל, אז... רגע, אני רק רוצה להגיד עוד משהו. אוקיי. שכן, נגיד, היו מרצים אצלנו שהתעניינו בנגיד צפייה בהקלטות, ואנחנו משתמשים באנוטו דווקא, כאילו, זאת אומרת, זה נותן לנו ממשק, אין שימוש מאוד מאוד רב באנוטציה, אבל הממשק של אנוטו נותן לנו גם אפשרות של צפייה בהקלטות בכלל, אז בעצם כשהם מוסיפים את הדשבורד לאתר קורס, אז הם יכולים לראות גם נתונים של צפייה... הצפייה בהקלטות. כן, נדב, סליחה. כן, לא, היה מאוד מעניין דווקא. תודה על התוספת, כי אני גם סקרן לדבר הזה. וההקלטות הרי היו אצלכם, עבדתם עם קלטורה, אני חושב, נכון? כבר לא, עזבנו את קלטורה, היינו שנה עם קלטורה. אוקיי. חוסר שביעות רצון גרם לנו לעזוב אחרי שנה, ובשלושה שבועות בעצם עברנו למערכת שגם פותחה יחד עם Open Up, שנותנת מענה טוב מאוד. אוקיי, פחות תודה על המידע, התכוונתי לשאול שאלה אחרת. כן. איך האנוטו, הוא מתחבר לכם טוב למערכת הזו, מבחינת הסטטיסטיקה? כן, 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 זה מתממשק לנו, האנוטו מתממשק גם עם המערכת החדשה. מעולה. בווידאו החדשה, כן. מעולה, ותגידי לי, הסטודנטים מבקשים איזשהו חיווי, איזשהו מידע, משהו, מתלוננים, לא מתלוננים? נגיד אני זונח שנייה את המרצים. מתלוננים, אבל לא על הדברים האלה.
הבנתי. אוקיי. ותגידי, אולי באמת למרצים לא כדאי לשלוח את המידע הזה של סטודנטים לא הולכים לעמוד בתאריך הגשת מטלות, אולי שהוא גורם אחר במוסד, זה יכול לעניין אותו, ואנחנו פשוט מפספסים את זה? אני חושבת שהנושא של נטישה ונשירה מעניין את המוסד, העניין הוא שהדברים האלה הם לא רק מהמודל. נכון. בסופו של דבר, כדי לדעת אם סטודנט או סטודנטית לא יסיימו את הלימודים, המודל הוא רק חלק קטן. ספציפית הרכיב הזה היה מאוד רלוונטי כשהכל היה מקוון, כי אז אתה באמת רואה אם הם מגיעים לשיעורים או לא מגיעים לשיעורים. יש קורסים שהיום באמת יש יותר למידה דיגיטלית, ולכן יש יותר רכיבים שאפשר למדוד באמצעותם למידה, אבל יש קורסים שאתה יודע, אם יש בוחן אמצע סמסטר, מבחן סוף סמסטר, וזה הגשת תרגילים, מאוד קשה מאוד באמת לעקוב אחרי ולזהות נטישה רק מהמערכת הדיגיטלית. אז ברור. טוב. זאת אומרת, מה שאותנו מעניין, זה לא קשור לאנליטיקות, אבל כן. אותנו מעניין סילבוס ממוחשב, שאולי בעקיפין קשור לאנליטיקות. האמת, יש איזשהו, אני פותח פה סוגריים, אבל יש איזשהו משהו בין מוסדי עכשיו שמגיע, מכל מיני מוסדות מנסים לפתור את זה. אז אנחנו בקשר עם איזה, עם כלי חיצוני מחול, SimpliGrade, שגם מתממשק עם המודל, אז מעלה את זה כאן, אני יודעת שזה לא קשור לנושא. כן, כן, אני רשמתי. מנצלת את החמש דקות שנתנו לי כדי כל הכבוד. להעלות גם את הדברים שמעניינים אותנו בלי קשר. בסדר גמור. האמת, גם בכלים האלה צריך לדעת לפעמים, גם כאלה שעושים, שאפשר את הביבליוגרפיה, לא רק את הסילבוס, לשלב בקורס, ואז אולי כן, אפשר לנטר מה הסטודנטים ש... קוראים. אז כאילו מה הם קוראים. כן, סוג של גם להבין אם זה מעניין או לא. טוב, אבל זה תלוי בתחומי ידע, יש תחומי ידע שאין כמעט, זאת אומרת זה תלוי. כן. את הסילבוס אני לא יודע אם הם קוראים בכלל לסטודנטים. טוב, אבל טוב, יאללה, אני סוגר את הנושא הזה. תודה רבה, באמת תודה, היה מאוד מעניין. למישהו יש שאלות? רוצה להעיר איזושהי הערה? טוב, הזמן רץ לנו, אז אני אצמצם את המחשבה שלי להציג משהו, אני אציג את הדברים שאני תכננתי להציג, תוך כדי הצגה של כלים, שזה השלב השלישי או השני של המפגש שלנו היום, ואני ידלג קדימה לטניה. ברשותך, טניה, את מוכנה? כן. מעולה. חן חן, תודה רבה. שלום. אהלן, אהלן. אני מנסה לראות אתכם גם. רואים את המצגת? אוקיי, בדיוק, היה צריך להזיז את זה. טוב, טניה ממחור. כן, אז כמה זמן יש לי נדע? שעה, שעה וחצי, אבל אולי 20 דקות. אם את יכולה... אוקיי, אז אני, שמי טניה נזרצקי, אני מקבוצה של שיטות אנליטיות בהוראת המדעים של דוקטור גיורא אלכסנדרון במכון ויצמן למדע, מהמחלקה של הוראת המדעים. ומה שאני הולכת להציג היום זה על קצה המזלג כמה מחקרים שלנו, במה אנחנו מתעסקים, חלק עוד ממש בתנור, חלק כבר יצאו ויש לנו מימוש, ואז אני אעשה את ההקדמה בפטל. פטל, אם אתם יודעים, זאת מערכת מבוססת מודל שהיא מערכת הבית שלנו במחלקה, מערכת מיועדת למורים, של מורי מדעים בתיכון. אז זהו, זאת ההקדמה, אז בואו נרוץ להצגה עצמה. אז מה מצפה לנו היום בהצגה שלי? אז נדבר קצת על היתרונות של פרסונליזציה בהוראה, ואז אני יותר אגב לכיוון של תיכון, אבל אולי חלק גם אפשר ליישם בהוראה גבוהה. אז נכיר גם כמה כלים, אני אציג איזה שלושה כלים מהכלים שאנחנו מפתחים, ואני גם רוצה לדבר קצת על עוד כיוונים של המחקר שיש לנו מעבר לזה.
ובסוף שאלות. אז נתחיל מפרסונליזציה, כן? אז מה זה פרסונליזציה? אז קודם כל... טניה, סליחה? כן. כנראה שהזום למעלה מסתיר לך קצת את המצגת. כן, בדיוק, הנה, סליחה. תודה. המעולה. כן, זה מרוב המסכים, בסדר. אז בלום, אז קודם כל הנושא הפרסונליזציה הוא לא חדש, הוא יחסית ותיק, זה התחיל מהתנ"ך, יש את המשפט הזה מאוד ידוע, חנוך נוער, בעד ארצו, בעד דרכו. חנוך לנער לפי דרכו. לפי דרכו, אז כמובן המחקרים המודרניים גם תומכים בזה, ורציתי להציג לכם איזשהו מחקר אחד שהוא יכול להיות חלק מכירים, זה מאוד מאוד ידוע בהוראה, בחינוך, אז בשנת 1984 פרסם בנג'מין בלום את המאמר המאוד מאוד מפורסם שלו שנקרא Two Sigma Problem, והמאמר הזה בעצם מחפש על שיטות, מחפש שיטות קבוצתיות, שיטות קבוצתיות של הוראה, שיש לו השפעה דומה לשיטות פרטניות. אז מה הוא עשה קודם כל? אז בלום לקח, נגיד, מה שהוא טוען בלום, הוא אומר אם אנחנו לוקחים כיתה של 30 תלמידים, ואנחנו באיזושהי שיטת הוראה, פרונטלית מסוימת, אנחנו מרצים משהו ונגיד הכיתה הזאת, חצי מהכיתה הזאת, 15 תלמידים הצליחו בבחינה הסופית, אז מה שהוא טוען הוא אומר שממש באותה שיטה, ממש באותה שיטה, עם אותם תלמידים, עם אותו מרצה, אנחנו מלמדים שיעור פרטני, אז יצליחו 29 תלמידים, ורק אחד כנראה לא יצליח, ומה שבלום מחפש, הוא אומר ככה, הוא אומר, אני רוצה לחפש שיטה שהיא לא הוראה פרטנית מצד אחד, מצד שני, איכשהו מגשרת על הפער הזה, ומה שהוא מציע, הוא מציע, אחת מהשיטות שהוא מציע, בעצם זה מתן פידבק בונה, מיידי, מעודכן לתלמיד, ואז הוא טוען שאם נותנים פידבק כזה לתלמיד, אז 25 תלמידים מתוך ה-30 יצליחו. נשמע ממש יפה, נכון? עכשיו הבעיה היא שהכיתות שלנו נראות משהו כזה, ואז זה מפוצץ, ומורים הרבה פעמים אין להם פשוט זמן להגיע ולתת את הפידבק האישי הזה לכל תלמיד. אז איך אנחנו יכולים בעצם לשפר את המצב? אז קודם כל יש לנו הרבה מערכות מקוונות היום, כן, מודל לדוגמה ויש עוד דברים, שיכול להיות שהם פותרים לנו את הבעיה, אז בואו נראה. אז יש לנו כאמור את המערכת הזאת פטל, שהיא מבוססת מודל, שלקחתי משם איזושהי פעילות בביולוגיה, שהיא כוללת 8 שאלות במקרה הזה, ויש שם שלוש שאלות פתוחות ויש שם 5 שאלות סגורות, אז מן הסתם המערכת, כשהתלמידים, נגיד, לא דוגמה של כיתה מסוימת, והתלמידים ביצעו את הפעילות, ומה שאנחנו רואים בעצם אלה התוצאות, אז כמו שאתם יכולים לנחש, התוצאות של השאלות הפתוחות לא נבדקות, והן מחכות למורה להיבדק, ואין ציון ואין משוב. אז המערכות המקוונות, רוב המערכות המקוונות, מה שהן מספקות לנו בעצם משוב מיידי, ולפעמים אפילו רמז, לתקן, אבל יש לנו בעיה בבדיקה של שאלות הפתוחות. אז מסתבר שזה גם לא בעיה שלנו, רק מלבד של מודל או של פטל או מערכת מסוימת, אלא הסטטיסטיקה עולמית אומרת על זה ש-90% מהשאלות התשובות לשאלות הפתוחות לא נבדקות ונשארות ככה, והתלמידים לא מקבלים משהו, אז אנחנו לא נהנים בעצם למידה משאלות הפתוחות. אז מה שאנחנו שאלנו את עצמנו בעצם בקבוצה שלנו, האם המכונה יכולה ללמוד מהמורים ולתת את אותו משוב כמו שהמורים נותנים, אבל אוטומטית, מיידי מה זה לא נהיה?
רגע, אם את ביפנית! נכון, הלוח שלי מיפן. מלוחות, אתה רוצה שאתה משהו ביפן? נדב, אתה יכול? אוקיי, אז ככה, זאת השאלה שבעצם שאלנו בקבוצה שלנו, האם השיטות החישוביות יכולות לעזור לנו, לתת את הפידבק המונה ומעדים לשאלות הפתוחות, לנתח את התשובות לשאלות הפתוחות. אז קודם כל, אנחנו השתמשנו בו בשיטה של הלמידה מהדוגמאות, ואני רוצה לתת קצת הצצה מה זה. אז קודם כל, הלמידה מהדוגמאות משהו מאוד מאוד טבעי, אנחנו לוקחים השראה מאיך התינוקות לומדים. למשל, נגיד אנחנו רוצים ללמד תינוקת להבדיל בין כלב לחתול, ואז בדרך כלל אנחנו לא הולכים ומסברים לתינוקת מה התכונות המאפיינות של כלב וחתול, אלא אנחנו מראים, נגיד, פוגשים איזשהו כלב, אנחנו מצביעים על הכלב, אומרים זה כלב, כשאנחנו פוגשים חתול, אנחנו מסבירים מה זה חתול, זה חתול, אנחנו מצביעים, אומרים לתינוקת זאת חתול, זה חתול, וגם אם התינוקת טועה, אז אנחנו גם מתקנים אותה. אז זאת בעצם השיטה של למידה מהדוגמאות, ובאיזשהו שלב התינוקת שלנו יודעת להבדיל בין חתול לכלב, אפילו לחתולים וכלבים שהיא אף פעם לא ראתה, וגם נראים לגמרי שונה. אז בעצם השתמשנו בשיטה הזאת, ואני לא רוצה להעמיק יותר מדי, אבל הרעיון הוא שבאיזשהו שלב המערכת שלנו, כשאנחנו מראים לה הרבה דוגמאות של הבדוקות של השאלות הפתוחות, אז היא לומדת להבדיל בין שאלות טובות ושאלות פחות טובות, ומה בדיוק הן פחות טובות, אפילו לשאלות שאף פעם לא ראתה. אז איך המערכת הזאת בעצם עובדת? אז פיתחנו כמה מודלים, השתמשנו בלמידה עמוקה, ועשינו איזשהו ניסוי להוכיח שזה עובד, אז בניסוי הזה בעצם לקחנו איזה שלוש שאלות בביולוגיה שהן מתעסקות בנושא מסוים, ואז הנושא הזה איך משפיע רמות נמוכות של חמצן בגוף על יכולת שלנו לבצע פעילות גופנית, ואז אנחנו בעצם פיתחנו איזשהו רובריק, רוב מכוון, שיודע, שלפיו המורה יודע להעריך את טיב התשובה, ואז אנחנו לקחנו, אספנו תשובות מבערך 700 תלמידים, שלוש שאלות בביולוגיה, ונתנו למומחים להעריך אותם לפי המכוון הזה, ואז העברנו את כל המידע הזה למודל. ואז בכוונה שהמודל ילמד בעצם איך להעריך תשובות לאותן שאלות ולשאלות דומות, תשובות שהן לא ראתה. ואז מה ראינו? בעצם כדי להעריך את טיב המערכת, עד כמה אנחנו טובים בניבוי שלנו, אז אנחנו לקחנו, אנחנו ביקשנו מחמישה מורים להעריך תשובות לחדשות מ-30 תלמידים נוספים. וכמובן, כמו שאתם יודעים, אין פה הסכמה של 100% בין שני מורים. אז מה שגילינו פה, כשהמורים השווינו את האחוזי הסכמה של המורים בהערכה שלהם, אז גילינו שהם מסכימים בערך ב-85% ביניהם, שזה בערך האחוז ההסכמה גם שקיים לרוב השאלות הפתוחות בנושאים האלה. ואז אנחנו לקחנו את המודלים שלנו, אנחנו אימנו מה שנקרא את הרשת שלנו, ואנחנו רצינו להשוות איך הרשת שלנו מצליחה, לעומת עד כמה היא תוצאה שהיא נותנת, היא דומה לתוצאה של כל מורה, ואז גילינו שזה בערך אותו אחוז הסכמה, אז היינו מרוצים. אז עכשיו אנחנו בעצם השלב הבא, אנחנו רוצים לשלב את המערכת הזאת לפטל, וגם להבין איך אנחנו יכולים בעצם להקטין את כמות הדוגמאות הבדוקות, כדי להרחיב את זה לשאלות נוספות. אז זה כיוון אחד. אז נגיד, פתרנו, שנייה, איך זה עובד? אז ככה, התלמידה נותנים בפטל את התשובה שלהם, המערכת שמבוססת בינה מלאכותית מאבדת את התשובה, בכל סעיף במכוון היא נותנת כן או לא, האם זה קיים או לא קיים בתשובה, ואז
אנחנו גם בונים את הפידבק לתלמיד, לאותה תלמידה, וגם אנחנו מחשבים את הציון. אוקיי, אז כן קיבלנו, כן קיבלנו עכשיו נגיד את הערכה מיידית של השאלות הפתוחות, וככה נגיד המערכת שלנו נראית אחרי שמובנה שם המנגנון הזה, זאת אומרת אותה טבלה של המורחבת של הציונים, אנחנו רואים שהכל נבדק, יש ציון, אבל עדיין מאוד מאוד קשה להבין ולאבד מה אנחנו מבינים מהטבלה הזאת, זאת אומרת מה המורה כשהוא מסתכל על הטבלה הזאת מבין, את הציונים יש לו, אבל מה הקשיים של התלמידים בעצם? והשאלה הבאה שאנחנו שאלנו את עצמנו, וזה מחקר אחר, האם המכונה יכולה גם לזהות קשיים של התלמידים על סמך הטבלה של ויקסים הזאת, ולעזור למורה בעצם לזהות איזה תלמידים, איזה קשיים יש להם. אז מפה הלכנו ועשינו איזשהו מחקר, אפרופו מה שגלית הזכירה, אנחנו לא עשינו את המחקר ביחד עם המורים, אנחנו, כי אנחנו רוצים שישתמשו בסוף במנגנון הזה, אז דיברנו עם המורים, הבנו מה הם רוצים, ואז הגענו לאיזשהו תסריט של הרעה מותאמת, שבעצם בתסריט הזאת אנחנו מנתחים את התוצאות של התלמידים, ואנחנו מנסים לזהות את הקשיים והחזקות של התלמידים, על סמך התוצאות שלהם בפעילות מקוונת, ואנחנו גם עושים חלוקה של התלמידים לקבוצות לפי הרמה של בקיאות ושליטה, ושליטה במיומנויות הנדרשות, ואנחנו גם נותנים למורה איזושהי המלצה על פעילות המשך, על סמך הקשיים האלה לאותן קבוצות. עכשיו לקבוצות שונות יכול להיות שיש פעילות המשך שונה. אז בואו נראה, אני שנייה עושה איזושהי, אני שנייה עוברת ל... אני רוצה לעבור פשוט למה שה... רוצה להציג את זה בלייב? בדיוק, אני רוצה... לא, אני רוצה להציג את זה שנייה, אני עושה... אני לא... היה פעם לחוץ, אני לא רואה את זה עכשיו. טוב, רק נקווה שהשרת לא כבוי, את יודעת, ש... כי אם אין תלמידים אנחנו מכבים את המודל. לא, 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 לא עניין הזה, אני בזום, פעם היה לקפוץ בין שרנט לשרנט ולא רואה, אבל לא משנה, אז נגיד אני עושה, שנייה, אני מקווה שאתם רואים את זה טוב, אז אתם רואים את הקורס, נכון? רואים, רואים. רגע, יש עוד פעם הדבר הזה, שמפריע. אוקיי, אז אתם רואים איזשהו קורס, שיש פה איזושהי פעילות מקוונת, שבעצם מה שהמורה היום מקבל זה הטבלת הוויקסים הזאת, זאת פעילות של איזה, לא זוכרת, 17 שאלות ו-24 תלמידים ביצעו אותה, וזאת מערכת פטל שלנו, UI שלה, שהוא מבוסס מודל, ואז אנחנו רואים בעצם את התוצאות של התלמידים, אנחנו רואים קצת סטטיסטיקות באיזה שאלות הם הצליחו, את הממוצע של הכיתתי, מה בעצם, כמה השלימו את הפעילות, ואנחנו רואים גם את האם אנחנו... עוברים לתצוגה מורחבת, אנחנו רואים גם את הטבלה הזאת שאותה צילמתי למצגת, כן, אנחנו רואים, מאוד קשה לנו לזהות מזה איזה שהן תבניות, כן, כי פשוט המוח האנושי לא מסוגל בעצם לזהות את התבניות בטבלאות האלה, ואז מה שאנחנו יכולים כן לדעת, נגיד ששאלה הראשונה אולי קלה, כי כולם כמעט עשו אותה, ושאלה נגיד, שאלה שש היא יחסית קשה, כי יש הרבה נכשלים בה, אבל מעבר לזה מאוד קשה לנו לזהות את הקשיים של התלמידים. אז מה שאנחנו עשינו, אנחנו שאלנו את עצמנו האם איזשהו אלגוריתם יכול לעזור לנו לזהות את הקשיים של התלמידים. כן, הקשיים של התלמידים, ואז אני אספר עוד פעם על איזשהו עיקרון שאנחנו השתמשנו בו באיזשהו סכימה, ואז אני אראה איך זה נראה בפטל, כי זה כבר מימומש. אז עוד פעם,
אנחנו רוצים, נגיד יש לנו את הטבלה הזאת שסכימטית אני שמתי פה של פחות שאלות, פחות תלמידים, אבל אתם רואים שמאוד מאוד קשה לנו לנתח את זה ולהבין איזה תלמידים יודעים מה, ואם יש קשיים מסוימים ואיזשהם תבניות במה שהם עושים. אז מה שאנחנו עשינו, אנחנו הפעלנו איזשהו אלגוריתם קלאסטרינג, חלוקה לקבוצות, שהרעיון שלו לחלק את התלמידים לקבוצות עם תכונות דומות, במקרה הזה תכונות זה רמות ידע דומה. ואז מה שאנחנו עושים בעצם, האלגוריתם הזה, מה שהוא עושה אוטומטית, הוא פשוט עושה איזשהו שפלינג, איזשהו ארגון מחדש, סדר מחדש בין התלמידים. כמו שאתם רואים, זה ממש אותן תוצאות, הרי כשהן מסודרות באופן כזה שאלה שהם דומים נמצאים אחד ליד השני, אז אנחנו מיד רואים שיש פה בהחלט מגמות, משהו שאנחנו לא ראינו לפני זה בעין האנושית. וגם אנחנו יכולים גם להגיד בנוסף, נגיד שקבוצה הזאת, כן, לאפיין אותה על ידי קבוצה הזאת של תלמידים CF4 במקרה הזה, יש להם איזשהו מאבחן משותף שהם הצליחו בשלושת השאלות הראשונות וגם בשאלות 6 ו-7, בשאר לא הצליחו, וזה יכול לתת למורה איזשהו מידה מה הקשיים של התלמידים. נגיד אם השאלות 1, 2 ו-3 הם בנושא מסוים, ונגיד השאלות 4, 5, 8, 9 ו-10 קצת דורשות מיומנות אחרת. אז זה בעצם העיקרון. ועכשיו, שנייה, עוד פעם, אני יוצאת מהזה, ואני רוצה להדגים לכם בעצם איך זה נראה היום בפטל, זה כבר קיים. אז אני חוזרת לקורס שלנו בפטל, לאותה פעילות, ומה שאני, אני חוזרת לקורס, ובעצם פיתחנו פה איזשהו כפתור חדש, שהוא נקרא כפתור אנליטיקות, ואנחנו מתכוונים עם הזמן לאסוף לשם עוד דוחות, אבל בינתיים זה מכיל רק את הדוח הזה של חלוקה לקבוצות. אז אני מדברת עכשיו על אותה פעילות, ומה שמורה יכול לעשות בנוסף עכשיו, ולראות קצת מגמות מה שקורה לו בכיתה, אז אנחנו מציגים כזאת אפשרות לבחור פעילות, פה במקרה הזה זה קורס הדגמה, אז יש רק פעילות אחת, אז הוא לוחץ אישור ועושה הצגת אבחון. ומה שהוא רואה פה בעצם, הוא רואה חלוקה של התלמידים לקבוצות, כן? כאשר בכל קבוצה נמצאים התלמידים שיש להם כנראה רמת ידע דומה, באותו נושא הנלמד, ומה שכן אפשר לראות פה, אפשר לראות פה את השמות, אפשר לראות פה את הממוצע הקבוצתי, אפשר לראות פה את התלמידים שנמצאים בקבוצה, אפשר גם לראות את המידע של הכיתה שלמה, וגם בנוסף מה שאנחנו רואים פה בעצם איזושהי טבלה שהיא מתארת את הקבוצות. אז במקרה הזה למשל המורה יכול לדעת בקבוצה ב' התלמידים יחסית הצליחו, חוץ משאלה 4 ושאלות בסוף, כן? ונגיד לעומת זה, התלמידים של קבוצה ד', כן? אז הם הצליחו רק באוסף שאלות האלה. ואז על סמך זה המורה יכול לדעת מה בעצם חסר לקבוצות האלה. עכשיו, יעל, אני חושבת, הזכירה לפני זה, כי אנחנו גם מערכת בלנדת ואנחנו, אין לנו את כל המידע פה, אז לפעמים יש מצב שאנחנו לא יודעים את כל אין לנו את כל המידע, ומה שאנחנו נתנו במקרה הזה למורה, זה אפשרות להתערב ולתקן, מה שהוא לא חושב שזה יותר נכון, ואז נגיד הוא יכול להגיד, וואה, התלמיד הזה, לא יודע, אני אתמול דיברתי איתו, ואני מכיר שהוא, לא יודעת, יש לו עוד פערים, אז יכול להיות שהוא סתם ניחש והצליח יותר, אז יכול להיות שאני חושבת שצריך להזיז אותו. אז יש פה את האפשרות למורה להתערב ולהזיז, או שיכול להיות שהמורה יכול לחשוב, הנה נגיד קבוצות 2-3, אין לי יותר מדי משהו שונה מה לתת להם, ואני אתן להם אותו ציבור, כן, אז נגיד הוא יכול לאחד קבוצות ולהגיד, נגיד התלמידים האלה פחות מצליחים, אני אאחד אותם. ואז אחרי זה הוא יכול בעצם להחליט איזה פעילות המשך לתת, ופה אנחנו מגיעים בעצם לממשק השלישי של הקצאת פעילות המשך, ופה אנחנו נותנים איזשהו כפתור שנותן אפשרות להקצות פעילות המשך,
וזה פיתוח שהוא עדיין, אנחנו הולכים לפתח אותו בעזרת נדב השנה. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם, מה שהמורה יראה, כשהוא לוחץ על הכפתור עם פעילות המשך, אז הוא יראה את, את המסך הזה, שיש פה את ה... שנייה. שיש פה את ה... בעצם את האפשרות לבחור את הפעילויות או מהמאגר המשותף שלנו, של פעילויות ש... שיצרו המומחים והמורים שיתפו, או שמהקורסים שלי איזשהם פעילויות שאני בעצם פיתחתי עבור התלמידים שלי בקורסים הקודמים שלי. זהו בעצם, זה היה שלושת היישומים, כאמור בדיקה אוטומטית של שאלות פתוחות ומתן משוף מיידי ובונה. השנייה זה חלוקה של התלמידים לקבוצות לפי רמות קושי, והשלישית זה המלצה על פעילות המשך. בנוסף, גם בקבוצה שלנו אנחנו חוקרים, עוד פעם, אפרופו מה שגלית הזכירה, האימוץ של הטכנולוגיות ושימוש בכלים שאנחנו מציעים, הוא, יש שם המון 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 התנגדות, אז בעצם אנחנו משתמשים בשיטות של מה שנקרא פיתוח שיתופי, אנחנו מפתחים את, את, את כל העיצוב ופיתוח, וזה המורים שלנו של קבוצות מיקוד מלווים את התהליך ועוזרים לנו למקד אותם, ממקדים אותם בעצם לצרכים המסוימים שלהם, וגם בנוסף אנחנו חוקרים את העניין של האימון של המורים בטכנולוגיות מבוססות בינה מלאכותית, ופיתחנו איזשהו שאלון שהוא בעצם נותן אפשרות למקד מה איזה היבטים של האימון צריך לטפל בהם, נגיד בקורסים מקצועיים של המורים. זהו, זה אנחנו, הקבוצה, וגיורא, המנחה שלנו, תודה רבה. תודה, טניה. היה... טוב, אני כמובן מתרגש, כי אני מעורב בפיתוח עצמו, אז זה לא חוכמה גדולה. כן, תודה רבה לנדב ולדבלה, לצוות, יש פה, אני ראיתי את סטלה, תודה לסטלה, וכל צוות הטכנו-פדגוגי שלנו, ומורים, ו... זו עבודה משותפת של המון המון מומחים, אנחנו... ולהורים שלי וכל מיני, אתה יודע... כן, שההורים שלך שחינכו אותך. וואו, איזה יופי. טוב, אז אני בכל זאת רוצה לשאול, אני בטוח שכולם מתרגשים ויורדות דמעות, אבל שאלות ש... את יודעת, אנשים רוצים לחבר את זה לעולם שלהם, אז הראת את הדבר הזה בהתחלה בביולוגיה, כמה קל יהיה עכשיו לקחת את זה לכימיה או לפיזיקה או לתחומי דעת אחרים? אנחנו חוקרים את זה. כעיקרון את השיטה קל ליישם אותה לכל תחום אחר, אבל הבעיה היא שיש פה מה שנקרא cold start, כן? אנחנו צריכים הרבה דוגמאות בדוקות, יחסית הרבה, כמה מאות של דוגמאות בדוקות, בשביל שמערכת תגיע לרמת דיוק שאנחנו רוצים, ואז זאת הבעיה שלנו שאנחנו מנסים לפתור עכשיו, אנחנו מנסים לחקור שיטות שבעצם לא דורשות הרבה דוגמאות בדוקות, דורשות קצת דוגמאות בדוקות, נגיד למשל כיתה אחת, כמה מומחים, כמה דוגמאות מכל מיני סוגים, ואז המערכת תוכל ללמוד מזה ולעשות את ה... להגיע לאותה רמת דיוק ובדיקה. וואו, אוקיי. זה מחקר שאנחנו מבצעים בדיוק עכשיו. אבל את אומרת שיש פוטנציאל אופטימי, שזה משהו שאפשר. אני מקווה. אוקיי, קול. עכשיו, אני זוכר שב... בשלב השני של הפיתוח, המנגנון שם זה חולשות וקשיים, או חוזקות, כן? שעושה קלאסטרינג לתוצאות של התלמידים בקוויז. נדרשנו בלא מעט סבבים של בדיקה עם המורים עצמם. קבוצה מאוד גדולה של מורים, אני לא יודע אם מאות, אבל עשרות מורים, וגם היה לא מעט דיון סביב הסמנטיקה. של איך אנחנו באמת מתייגים את השאלות האלה ואומרים מה החולשות, מה חוזקות, כדי שאחרי זה מורים שלא היו חלק מהתהליך יקבלו את זה ככלי מוכן. מה דעתך? את חושבת
יהיה איזשהו מקום בעתיד שרק רשתות נוירונים יצליחו, כאילו רק בעזרת machine learning נוכל להצליח למפות את הידע הזה, או שתמיד חייבים יהיה לערב מורים, מרצים, אנשי תוכן בפיתוח של כאלה כלים? אני חושבת שבפיתוח של הכלים מבחינה הזאת עם UI UX ומה בדיוק הכלי נותן ומה היכולות שלו, אנחנו תמיד נערב מורים, כי אנחנו לא יכולים לנחש מה הם צריכים. עכשיו, אנחנו גם צריכים להיות יצירתיים ולהציע להם כל מיני דרכים, ואני בדיוק מתייחסת למה שגלית אמרה, הם הרבה פעמים מרוצים, הם אומרים לא צריך שום דבר נוסף, אבל לא בגלל שהם באמת לא רוצים, אלא בגלל שפשוט אולי לא מספיק ידע יש להם על היכולות של המערכות כאלה. לא יודעת, כמו שלא יודעת, פעם לא היה לנו טלפונים חכמים, אז אף אחד לא היה אומר, אני רוצה טלפון חכם, כן? זה בדיוק הרעיון, אבל מבחינה הזאת של מה שנקרא ייצור של התיאור של הקבוצות, אנחנו כן עובדים על לעשות את זה יותר אוטומטי, ואגב יעל עכשיו מתחילה את המחקר על זה. יעל פלדמן. כן, יעל פלדמן, כן, כי כרגע מה שאנחנו מציגים במערכת זה תיאור של החולשות והחזקות, שהמומחים האנושיים בעצם ניתחו ויצאו, שזה דורש את המאמץ האנושי וכמובן מקשה על התהליך. כן, וואו, טוב, מרשים. מישהו רוצה לשאול שאלות או משהו? אני רואה שאנשים ירימו ידיים, מורן, כן. בבקשה. תגיד מי. שלום. שלום, אני אתחיל, כי תגידו מי פשוט, מי השואל. אני באה מרקע של הוראה בתיכון, הוראת מדעים בתיכון, ואני שואלת, גם, זה מאוד מעניין מה שעשיתם, אבל בעצם המהות של מה שאתם עושים זה שאתם לוקחים, והמערכת ממוחשבת בודקת את התשובות הפתוחות, ואז המורה בעצם הוא סוג של משהו, הופך להיות למשהו טכני, כי בעצם הוא, לפי מה שהמערכת בדקה, הוא קובע חוזקות וחולשות של תלמידים. והשאלה שלי, גם זה נראה לי אולי קצת מפחיד הדבר הזה, כי בעצם מה שקורה בסוף זה שאף אחד לא קורא מה התלמיד כותב, אלא המערכת ממוחשבת, והשאלה אם המורים העלו את הנקודה הזאת כקושי מבחינתם, שבעצם הם מאבדים קשר עם התלמידים, והם הופכים להיות יותר, נקרא לזה פקידים, אבל באמת המטלה של המורים היא הרבה מאוד עניינים טכניים וניירת, ופחות אינטראקציה עם תלמידים, וזה הולך לכיוון הזה כל הזמן. אז השאלה אם המורים אמרו את זה, ואם המורים ראו את זה כבעיה. תודה על השאלה, מורן. אנחנו עובדים עם המורים גם בביולוגיה, גם בפיזיקה, בנושאים של האימוץ ואיך הם השתמשו והאם הם מרוצים עם התוצאות והאם הם מרגישים בעצם שזה המערכת שהולכת להחליף אותם בעתיד וזה יכול לאיים. אז מה שגילינו שדווקא בשאלות, בבדיקה של השאלות הפתוחות, פה המערכת יותר עוזרת למורה לא לעשות דברים טכניים וכן להתעסק בדברים יותר יצירתיים, מה שהמערכות הממוחשבות לא יכולות לעשות. כי נגיד הבדיקה של השאלות פתוחות זה תהליך יחסית טכני, דורש המון זמן, מאמץ, ייאוש. אני עשינו שנה שעברה השתלמות עם המורים, התגובות שלהם היו, הייתי על גבול הייאוש, ראיתי את הערימה הזאת, מיד היה לי חשק לזרוק את זה בצד, דברים כאלה, זאת אומרת, זה ציטוטים. אז דווקא יש להם פחד שהמערכת תהיה שם איזושהי טעות, זה נכון, אבל דווקא להחליף אותם בקטע של בדיקה של שאלות הפתוחות הם היו מאוד מרוצים, כן. ואז אני חושבת שאנחנו, בגלל שיש לנו גישה לתת להם המון נקודות התערבות למורים, כן, ולא לעשות את זה אוטומטית, נגיד זה מערכת בודקת ואז מיד התלמיד מקבל את הפעילות המשך לתקן, אלא אנחנו אומרים, הנה עכשיו יש את הבדיקה ויש לך את הדאטה ואז אתה אמא, שאתה כבר יכול לעשות החלטות שהן מבוססות נתונים,
כן? אז הנה היצירותיות שלך, הנה הגישה האנושית שלך פה צריכה לבוא על ידי הביטוי. אז, אבל, כן. אבל את צודקת מבחינה הזאת שיש בעצם שני סוגים של מערכות כאלה באופן כללי, כי יש את הסוג הזה שחוסך זמן למורה, ויש את הסוג הזה שנותן איזושהי אינפורמציה נוספת שצריך איכשהו לקחת אותה בחשבון ואולי לשנות את ההוראה שלי. כאילו זה חדשנות שונה, זה חדשנות אחת שבעצם עוזרת לנו לעשות אוטומטית משהו שדורש מאיתנו מאמץ, ומצד שני יש חדשנות שנותנת לנו משהו שלא היה לנו. אז את הסוג השני תמיד הרבה יותר קשה לאמץ. אני זוכרת את הערימות האלה, זה גם אותי אש. עכשיו, גם עוד משהו שהוא אולי הערה, אבל נראה לי שיהיה מאוד קשה ליישם כזה דבר בתשובות חישוביות. זאת אומרת, בכימיה ובפיזיקה, כשצריך להראות דרך וצריך לעשות חישוב, זה באמת האתגר הבא שלכם האמיתי, שהמערכת צריכה לזהות מה התלמיד עשה, וזה נראה לי, אם תצליחו לעשות את זה, זה באמת יהיה טוב. נכון. יש, סליחה שאני מתערב, אבל יש כלי כזה. זה נקרא הנתונים המולטימודליים, כן? שמגיע לך בעצם קלט מכל מיני, גם מטקסט, גם אולי מתמונה, מגרף, מנוסחה. אז כן, זה אתגר נוסף. אוקיי, תודה רבה. היה מרתק. תודה. יש עוד זמן, יש את גיא גם. כן, אני רוצה שגם גיא ישאל את השאלה. שנייה לפני זה אני רק כותב שיש כלי, שחלק מהמוסדות ככה בוחנים אותו, קוראים לזה Great Scope, והוא כן יודע, אמנם באנגלית, לא בעברית למיטב ידיעתי, הוא יכול לקרוא, לסרוק מחברת של סטודנט שכתב בכימיה תשובה, או בפיזיקה, ביד חופשית, תפענח את זה, תבדקו את זה באינטרנט, תתקינו במודל שלכם. תראו, את גם מכירה את Great Scope, נכון, טניה? לא, אני לא מכירה. לא. אוקיי, חשבתי שכן. אבל אני רוצה להעיר שמצד אחד, כן, המולטימודליות הזאת גורמת לבעיה, מצד שני, הנוסחאות הן הרבה יותר מובנות, כן? אז מבחינת הבנת המשורר, קצת יותר קל דווקא, אחרי שאנחנו מבינים את הנוסחה, יותר קל לפרש אותך מהטקסט חופשי. בסדר, יש המון קורסים אקדמיים, יש לא מעט, לא יודעים, המון, לא מעט קורסים מאוד גדולים, שבכלל לא, המרצים לא קוראים את ההגשות של הסטודנטים. זה בדיוק. שזה עובדה מדעית. נכון. סטטיסטיקה. אז לפחות, לפחות משהו הם יקבלו, איזשהו משוב, את יודעת. נכון. זה יכול להיות גם נחמד. נכון. בוא נראה. גיא, אתה רצית גם לשאול? כן. היי, טניה. רציתי לשאול לגבי הערכה של הפריטים. אני מניח שזה נעשה בדיפ... זה עובד עם מכוון רמות, זאת אומרת, משהו שאפשר לקנפג אחר כך, או שזה... ושאלת המשך, האם הדבר הזה ניתן להטמעה גם במודל, או שהוא אידסינקרטי למערכת פטל? קודם כל... די, מאיזה מוסד אתה? אני ממרכז ארצי לבחינות ולהערכה, והאמת שגם עבדתי עם גיורו ועם אלעד קצת. כן, אני... גיא, קודם כל אנחנו השתמשנו בפרסר מורפולוגי שלכם, אז תודה. כן, הנחתי שיש קשר. כן, כן. השאלה השנייה מן הסתם כן, זה אפשר לאמץ את זה לתוך מודל, זה לא לפטל ולבן, אנחנו אבל בשלבים עוד צריכים לנסות את זה בפטל ולראות איך זה עובד אחר כך. נדב, אולי ניתן כן. את זה נראה. ברור שאנחנו מקווים בסוף שזה יהיה זמין לכולם. לקהילה, כן. כן. ודבר השני, הראשון בעצם ששאלת מבחינת המכוון, אז מה שאנחנו חוקרים עכשיו ובדיוק כותבים מאמר על זה, המכוון שלנו הוא באמת מובנה מכמה סעיפים כאלה, כמו שנקרא, מה שקוראים לזה קטגוריס, או לא יודעת, פרטי ידע כאלה, או לא יודעת, שמתארות איזה משהו שדרוש להיות בשאלה, בתשובה הנכונה, ואז מה שאנחנו חוקרים עכשיו, אנחנו יכולים להשתמש בדבר הזה בתור לגו. זאת אומרת, לקחת את המודלים שאנחנו מאמנים לכל קטגוריה בנפרד, וזה מה שאנחנו עושים, ובעצם לקחת נגיד כמה שאלות, לתת להם לאמן את המודלים, ואז כשהמורה או מומחה בא, הוא יכול בעצם ליצור שאלות נוספות, שהן דורשות את אותם פריטים, פרטי ידע,
ואז השאלה אחרת בקונטקסט אחר, והיא דורשת את אותן קטגוריות, והמורה פשוט כמו לגו מרכיב את המודלים האלה ואומר לשאלה החדשה הזאת, דרוש ככה, ככה, ככה וככה, ואז מערכת בעצם תדע לבדוק את השאלה החדשה בלי שום אימון נוסף. אוקיי, בסדר, תודה רבה. וואו. וואו, טוב, טניה, תודה רבה. תודה לכם, תודה על ההזדמנות. היה מאוד מרשים. תודה, תודה. בסדר, בואו ננסה להתקדם הלאה. השלב הבא, אני אעשה איזשהו שיתוף מסך. בואו נראה. אז כן, טיפונת חרגנו, אבל אני בטוח שכל היום הזה זה יהיה חריגה אחת גדולה, כי עכשיו אני אתחיל עם הגיגאי. ומה שרציתי גם לציין, שקודם התבדחנו על זה בתחילת המפגש, אני ובני מהאוניברסיטה הפתוחה, זה שגם האוניברסיטה הפתוחה עושה דברים מאוד מרשימים, הם הציגו את זה כבר כמה פעמים, ופה יש לנו הקלטה ממש לפני חצי שנה, כנס מיטל האחרון, שבו הם מציגים הרבה מאוד מהעשייה שלהם, שהיא גם מאוד מאוד יפה, נותנת השראה וחיובית, אז פשוט כדי לחסוך לכם עכשיו שעתיים של צביעה, שמתי את הווידאו, ותראו שם גם את ה... ברמה מערכתית, ברמת כל המוסד, את כל המערכות BI שלהם, איך שהן עובדות ונותנות מידע מאוד מעניין, אז היה חשוב לי להזכיר את זה, אז רק, אופ, סליחה, אני רק מדלג הלאה, ולמוסדות או גורמים אחרים, בשלב כזה או אחר מוצאים את עצמם מפתחים דשבורדים של Learning Analytics, כמו חלק מהדברים שראיתם פה, או דברים מיוחדים בממשק, אספתי כמה מחקרים מאוד מעניינים, עשיתי כאילו סקירונת קטנה של מחקרים בתחום המאוד מסוים הזה של Learning Analytics Dashboards, קוראים לזה ככה בקיצורים LAD, LAD, אם אתם תראו את זה עוד מעט בהמשך, ואחד מה... דברים שככה, חלק מהדברים שעלו וחזרו בכל המקומות האלה, אם אתם שואלים את עצמכם איזה מידע יכול לסייע לסטודנטים, כאילו מה אתם מנסים לפתח או לתת, אז אתם יכולים לראות פה כמה נושאים, מתוך, כאילו זיקוק מהנושאים שעלו בתוך המחקרים האלה, רוצים לדעת כמה זמן מושקע בפעילויות מסוימות, אז אולי כדאי לתת להם איזשהו חיווי, איכשהו לנסות, מסריקה של כל הסטודנטים והזמן שהם השקיעו לייצר את המידע הזה בממשק, כדי שסטודנטים ידעו, או, יש לי פה איזה סרטון וידאו, מאמר, מטלה שיכול לקחת לי 5 שעות, 6 שעות, אני צריך להערך לזה, כן, לא לחכות לרגע האחרון. השיקוף של מצב תהליכי הלמידה, ראיתם שכל מי שהציג עד עכשיו כבר היה לו מאוד ברור שזה מה שצריך. טיול, לפעמים צריך טיול, תיאור מילולי של מה שנדרש, לשפר בידע, וציונים תמיד ביחס לממוצע הכיתתי, הרבה סטודנטים מאוד מעניין אותם לראות איפה הם עומדים ביחס לאחרים, אז זה ממש על קצה המזלג, ומה יכול לסייע לסגל הוראה, אז כשיש להם זמן לבדוק את זה, אז קשיים של תלמידים, ואז איכשהו יכולת להגיב לזה, למרות שקודם משהו שטניה הציגה, היכולת לבחור פעילות המשך, בדרך כלל נדרש מאגר של פעילויות שהוא מתויג וברור לנו שאם יש קושי מסוים אז אנחנו יכולים למצוא איזושהי פעילות מתוך החיפוש הזה שיכולה לתת הקנייה או תרגול כדי להתאמן על הקושי הזה ולחזק אותו, אז זה לא כזה טריוויאלי, למרות שיכולים לזהות את הקושי, ויש תמיד את הנושא הזה של חיזוי, שאולי אני אמשיך באיזשהו שלב יותר מאוחר היום לדבר עליו, כי בתוך המודל יש גם איזשהו מנגנון של learning analytics, מבוסס machine learning, אבל כדי שחיזוי יעבוד, אנחנו צריכים להריץ אותו על דאטה של קורסים מאוד מאוד זהים, שהתרחשו בעבר, וגם צריך שרוב הלמידה תתבצע בצורה מקוונת, עם חלקים גדולים שלה לא מקוונים, אז המידע שאנחנו מקבלים מהחיזוי, הוא לא מספיק מדויק, אז זה הדגשים שחשבתי שכדאי לציין, יש כמובן עוד דברים, אבל אם בזמנכם הפנוי, או למי שזה רלוונטי אליו ייכנס ויראה את זה, אז אתם מוזמנים, אני מדלג על זה,
ובכלל בתחום, שוב למי שרוצה להרחיב את הדעת, אז שני כנסים פופולריים בתחום הזה, שגם כרגע אפשר להיכנס ולראות הרבה מחקרים שהוצגו בעבר, הרבה מצגות, הקלטות, אינסוף של מידע מעניין, ובזה איכשהו אני ככה בזריזות סוגר את החלק הראשון של ההצגה של המוסדות, ואני מנסה לעבור לחלק השני, מה קיים במודל, וספציפית, כמו שציינו, נתחיל במה הולך להתרגש לנו במודל 4, שמודל 4 נדחה פה כבר איזה כמה חודשים, אני חושב צריך להיות משוחרר באוקטובר, אחרי זה דחו לנובמבר, דצמבר, היו פה כמה דחיות, עכשיו אנחנו, אמור היה להשתחרר היום אפילו, היה איזשהו תאריך כזה, אני לא יודע, כנראה בשבוע הבא, ניסו לדחוס אליו הרבה מאוד שיפורים משמעותיים, בעיקר בממשק, חלק במנגנונים מתחת לפני השטח, אבל בעיקר בממשק, וזה לוקח קצת זמן, התייעצו עם חלק מהקהילה, מי שהיה מוכן לחוות את דעתו, וזה הוביל לאיזשהו חוויית ממשק משופרת, שחלק לא מבוטל ממנה, קשורה לתובנות של learning analytics, של דברים שקורים מתחת לפני השטח, ומוצגים, כמו שאמרתי בהתחלה עוד במצגת של גלית, מודל כנראה לקחו השראה גם מזה, ואני תכף יראה בממשק מה הם עשו, אבל אחד הדברים היפים שהם הוסיפו, שהוא כרגע נמצא בשלב של מימוש מאוד מאוד בסיסי, אבל אני בכל זאת מציג אותו ותראו במה מדובר, זה דבר שנקרא Report Builder, מה שאנחנו הרבה שנים משתמשים בצורה יחסית מקבילה, קראנו לו דוחות מתקדמים, או באנגלית Configurable Reports, הרבה מוסדות משתמשים בזה, לפתח לא מעט דוחות, אבל הפיתוח דורש איזושהי מיומנות מסוימת, אז כביכול הם פה מנסים לעשות מהלך שידרוש פחות מיומנות טכנית, תשתיתית, בפיתוח של דוחות, ונתנו ממשק אמנם למנהלי מערכת לפתח את הדוחות, אבל עדיין יחסית נגיש לכולם, אז אני, בוא נראה, כן. אז אני מדגים לכם איך זה נראה, מתחבר ל... זה גרסה שממש חמה מהתנור של מודל, ואני ניגש לממשק ניהול מערכת, זה נמצא בדוחות, יש לכם אפשרות חדשה, Report Builder, Custom Reports, הכנתי לפה כמה מראש, אבל אני... רגע בוא נראה, אני אעשה את זה לפה, אני אראה לכם איך מתחילים ומפתחים דוח חדש, שזה למעשה החלק המשמעותי פה, של סוג של אמור להיות יותר זמין לקהל יותר רחב, בניגוד לשיטות שכרגע דורשות מאיתנו מומחה מודל, שמכיר את הטבלאות, יודע לתכנת ב-SQL שאילתות, להפיק את הדוחות, פה אתם כרגע לא נדרשים לזה, משתמשים... כשאתה כותב, אני כן. פשוט רוצה לשאול אותך, כן. האם זה יכול להגיע ממש לפרטים של איזה רכיבים, מרצים משתמשים וכולי, או זה כמו מה שיש עכשיו, וזה פשוט נותן נתון כזה שמישהו נגיש לזה, אבל אנחנו לא כל כך יודעים בדיוק מה שהם משתמשו. כן, אז... אתם תראו את זה מיד, אני חושב שזה כרגע תצוגת תכלית, היה להם מאוד חשוב לדחוף את זה לגרסה 4 כתשתית, שאפשר להרחיב אותה, שיש לא מעט מוסדות בעולם וכל מיני גורמים אחרים, שאני מניח מאוד מהר יוסיפו לזה יכולות, תוספות, תכף תראו בדיוק למה אני מתכוון, אבל כרגע זה עדיין די בסיסי, ואני לא חושב שיכול לעשות את מה שספציפית הרגע ביקשת, היכולות של זה... בסיסיות. אז זה בנוי, כשאתם מפתחים דוח חדש, אתם נותנים לו איזשהו שם, ולמעשה המערכת היא סגורה. יש לכם דאטה סטים, איזשהו אזור, קבוצות מידע, אזורי מידע מתוך המערכת, שמישהו הכין אותה מראש.
ואתם כרגע רואים שיש פה שלוש דברים מאוד מאוד בסיסיים, שזה לא ממש עוזר כמעט לאף אחד היום, אבל בכל זאת אני אראה, ומתוכננים לפחות מודל עצמו, הולך לכיוון של עוד איזה 18 תוספים מכל מיני אזורים שונים, של נגיד רכיבים, מטלות, מבחנים, שלמות למידה, כל מיני אזורים כאלה של המערכת, אני חושב גם וידאו ודברים כאלה, בדיקת נוכחות, וכרגע בחרתי במשתמשים, שמירה, ותראו מה קורה, למעשה מתוך הדאטה סט המוכן, כשאני מתכוון לדאטה סט אני אומר אוסף של טבלאות, שלטבלאות יש כל מיני פריטי מידע, וכאן אתם יכולים לראות את הפריטי מידע שזמינים לכם כשאתם בוחרים שם את הדאטה סט שקוראים לו משתמשים, וכרגע אתם רואים דוח עם שלוש עמודות, ואני יכול להחליט שמעניין אותי גם הטלפון הנייד, אז הוא מוסיף פה עוד עמודה של טלפון נייד, והנה רואים שבאיזשהו מקום אחד מהסטודנטים מזין פה משהו, ולא יודע, מספר זיהוי, יש, כן, יש כל מיני סתם נתונים, ולמעשה מה שקורה זה שיש לכם מתוך מאגר של שדות, אתם יכולים לבחור מה מופיע בדוח, בצד שמאל יש לכם אפשרות לסנן את האוכלוסייה, להגיד שאני רוצה את כל מי שהשם הפרטי שלו מכיל תלמיד, אתם רואים, זה צמצם לי פה את האוכלוסייה של הדוח, זה, אתם תכלס מכינים אותו למרצים, שמרצים יוכלו להשתמש בזה, משהו מנהל את מערכת מכינים את זה, ואז אתם יכולים גם להחליט איזה פילטרים יהיו זמינים, כאילו איזה מסננים יופיעו בדוח, איך העמודות יהיו מסודרות, ואיזשהו תצוגה, איך זה ייראה במובייל. במובייל כשהדוח מקובץ, אז רואים אותו בצורה קצת אחרת, אז אתם רואים פרמטרים מאוד מאוד בסיסיים, למי זה זמין, אני יכול להחליט פה מבחינת הרשאות מי יוכל לראות את זה, זה דוח שאפשר יהיה לשלוח אותו בדואר אלקטרוני, בכל תקופה מסוימת לקהל של האנשים שבחרתי, אני יודע מה, ראשי פקולטות, מרצים, אני לא יודע אם אתם רוצים לשלוח את הסטודנטים עצמם, אבל ברמה כזו, וגם עוד מנגנון של הרשאות, אז אלה הדברים האלה, ואם אני מקליק פה על תצוגה מקדימה, אז רואים את הדוח ככה באופן בסיסי, וקודם ראיתם, הגדרתי מסננים, אז כאן מופיעים המסננים בצד, מאוד מאוד בסיסי, אבל יחסית עם פוטנציאל נחמד. כן, ראיתי גיא ירים את היד. כן, רציתי לשאול אם חלק מה, נקרא לזה, חלק מהמימוש של זה, זה גם שליחה אוטומטית של דוחות, זאת אומרת, כל ראשון בבוקר, אחרי כן. מערכת, זהו, או שזה כן. צריך הפקה ידנית כל פעם? לא, לא, לא. פעם אחת מגדירים את זה, ואם מגדירים סקג'ואל, שכרגע אני פה... הנה, אני קליק על זה, אז יש לך, אתה יכול לכתוב איזושהי הודעה, חבר'ה, זה הדוח שהכנו, אנא צפו בדוח, התעדכנו, יכול להיות שהדוח מכיל לינקים לדברים, אפשר להוסיף קישורים בתוך הדוח, שיכולים לייצר סוג של אקשן, איזושהי פעולה שאתה יכול בעקבות הדוח לבצע. מעולה, תודה. זה הממשק, עדיין סיסי, אבל עם הרבה פוטנציאל. לתחושתי. איך יודעים פה שהמשתמשים בעלי קשיים? כאילו לא כל כך הבנתי. איפה הגדרת את זה? אין שום קשר. אה. מה, השם של הדוח? כן, אז חשבתי שזה קשור, כאילו... לא, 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 סתם נתתי שם מצחיק. כן. סליחה על הבלבול. טוב, אז זה הממשק, ראיתם, לא מביא איתו איזושהי בשורה דרמטית, אבל יש פה פוטנציאל. הדבר השני שרציתי להראות במודל, אני לא רואה, מישהו יש עוד איזושהי שאלה או משהו בהקשר של זה, להבין את ההיקף של מה שראינו? לא. הדבר השני שרציתי להראות בהקשר של 4, זה גרסת מודל 4, זה שיפורים בממשק. ופה, בואו אני אקפוץ הלאה,
זה, מה שאתם רואים כרגע זה ממשק של מערכת מודל מאוד מאוד נקי, ונילה בסיסי, בלי ערכת עיצוב, בלי כלום, אבל, ואחד הדברים החדשים שהם עשו זה, עשו הבדלה בין הקורסים שלי, שאתם רואים פה בצד ימין, אם אני סטודנט אז אני רואה פה את המעקב השלמה, שזה ממש נחמד, לבין הדשבורד. הם הבדילו בין שני הדברים האלה, בכל המערכות עד היום זה באותו עמוד בדרך כלל, ואתם מציגים את המידע גם וגם, אז פה למעלה יש את הקורסים האחרונים שהייתי בהם, שזה נחמד אבל לא בדיוק בהקשר שלנו, ומה שאותנו יותר מעניין זה המשבצת הזו שקוראים לה טיימליין, ואולי אני אעבור רגע לעברית, אגב הם העבירו את הבורר שפות לתוך התפריט משתמש, כמו שמקובל בהרבה מערכות אחרות. זה הדשבורד של הסטודנט? כאילו אני רואה סטודנטי עכשיו או מרצה? אני התחברתי כסטודנט, אבל הדשבורד הוא גם למרצה. מרצה יראה משהו אחר, תכף אני יחליף משתמש למרצה, ואז תראי מה מרצה רואה, בדיוק באותו דשבורד. אז אני כסטודנט, מה אני רואה? אני רואה את כל המטלות שלי שאני צריך להגיש אותם, ויש לי ממש אפשרות להקליק פה על הוספת הגשה וישר להגיע לקורס המאוד מסוים, ליחידת הוראה, למטלה המאוד מסוימת, ולמקום שבו אני צריך להעלות את ההגשה שלי. אז איזשהו קיצור חמוד ויעיל בהקשר הזה, חוסך לא מעט קליקים. אפשר לראות מה קורה בשלושה חודשים הקרובים, לראות שיש לי פה עוד סוגים אחרים של פעילויות שמחכות להתייחסות, מיון, חיפוש. נדב, הטיימליין זה לא משהו חדש, אבל... יש אותו, את המשבצת. נכון, לא משהו חדש, אבל הם עשו בו שיפורים, הוסיף בו את המנגנון של החיפוש, ואת האפשרות, אני חושב, לקפוץ ישירות, לבצע את המטלה, כמה שאני זוכר, אולי אני טועה. אוקיי, אז פה אני יכול לעשות גם חיפוש לפי דברים שהם assignment, אם אני כותב את זה נכון. כן, אז זה מראה לי רק את כל המטלות מתוך הדברים שאני צריך לעשות, ולמטה מתחת יש גם את הלוח שנה, שגם עוד איזשהו חיווי, שכרגע, כן, רואים כל מיני דברים, איפה אני היום, איזה מטלות יש לי, מתי, אירועים בקורס. אני יכולה להוסיף מפה אירועים לתלמידים שלי או אירועים כן, לעצמי? כן, אירוע חדש ותלוי, אני כרגע משתמש אז אין לי הרבה אפשרויות, אבל אם הייתי מתחבר כמרצה או בהרשאה יותר גבוהה, הייתי יכול לייצר כל, יש איזה חמש סוגים של אירועים. אירוע ברמת מערכת, ברמת נגיד קטגוריה פקולטה, ברמת קורס וברמת משתמש, שזה הרמה הכי נמוכה, אירועים פרטיים לעצמי. מתוך הממשק הזה, פה כנראה פירוט יותר, מעניין גם איזה עוד דברים יוסיפו פה לדשבורד שהם ספציפיים לאנליטיקות ולמידע שרלוונטי למרצה או סטודנט, אם אני מתנתק רגע מהסטודנט ומתחבר כמרצה, בואו, teacher, login, תעלה מזה, כן, בואו נעבור עוד פעם לעברית, קצת שיהיה יותר נחמד, ננסה, אוקיי, אז מרצה, אתם רואים שבאותו מקום ממתין לביצוע, אין לו הרבה דברים, ולמעשה, מה שזה אומר זה ש... רגע, בואו ננסה... באיחור, לא, יכול להיות שלא לא תפסתי מרצה מספיק מעניין, כי אם הייתה פה מטלה, אז היה כתוב סטודנטים הגישו והמטלות מחכות לבדיקה שלך, והיה פה כפתור של קפיצה ישר לעמוד בדיקת מטלות, אז גם למרצה יכול היה לתת מידע מאוד מעניין, אבל כנראה שזה לא מתאים כרגע. אז זה פחות או יותר מה שקורה בעמוד דשבורד, שזה עדיין תחת השם של עדכונים בקורסים שלי, וקורסים שלי פשוט כתוב בתרגום החדש זה קורסים שלי, הפרידו את שני הדברים האלה, אתם רואים שאין פה מעקב השלמה, וכמו שקודם גם
הראיתי לו פה במצגת, אני רוצה עכשיו להמשיך הלאה ולהראות איך נראה הקורס, אז אני פשוט נכנס לקורס הזה, שאני קצת מכיר אותו, אבל אני חושב שמרצה זה לא דוגמה מספיק מעניינת, אני קודם אתחיל עוד פעם, חוזר לסטודנט, סליחה על המעברים האלה, אוקיי, אז אני מתחבר כסטודנט, קלוז, ועוד פעם הריטואל של החלפת שפה, אופה על הנברית, פשוט יהיה הרבה יותר נעים לראות את זה בעברית, יפה. אז מצד ימין אתם יכולים לראות את התפריט, מה שאמרתי קודם, במידה מאוד מצומצמת, דומה ל... מה שעשו בלווינסקי, כמובן שם יש הרבה יותר מידע מעניין. פה הם הוסיפו לנו חיווי, האם הפעילות הוא שלמה או לא הוא שלמה, בירוק. וכשהפעילות לא הוא שלמה, אתם רואים שיש פה עיגול ריק בינתיים. כשגוללים את העמוד, אני מקווה שזה מספיק ברור הגודל פה, כשגוללים את הממשק, אפשר לראות ש... כמובן שינו קצת את האייקונים של הפעילויות, אבל מתחת לכל מטלה, משימה, יש חיווי איכשהו קצת יותר ברור שמתי מתחילה, מתי מסתיימת, אם היא נדרשת או לא לקבלת ציון, בואו נגלול לעוד כל מיני מצבים, סטודנטים יכולים לסמן את זה כבוצע או לא בוצע, שזה activity completion, הושלם או לא הושלם, מה שאתם רגילים אולי לראות כריבועים, צ'קבוקסים, השתנה למשהו שהוא יותר מילולי, וקצת יותר מתאר את מה נדרש באופן שונה פר סוג של פעילות, כי כאן למשל, נגיד בפעילות שהיא בסיס נתונים, נדרשים הסטודנטים להוסיף פריט של מידע, פידבק, שזה כמו שאלון, נדרשים לענות עליו, בפורומים, לפרסם הודעות, כדי שזה יהיה מושלם, שוב, כל דבר בהתאם ל... לסוג פעילות עצמו והחיווי בצד. אז אלה הדברים, מי שקודם שאל איפה מתחבות המשבצות, אז הן נמצאות ככה בצד, אני חושב בכל מיני מערכות יש את ההתחכמות הזו, שיש סרגל ניווט בצד ימין שנכנס ויוצא, ומשבצות שנכנסות ויוצאות מצד שמאל. אז אלה השינויי ממשק המאוד ספציפיים, שקשורים לחיווי מעקב למידה, אין דוחות חדשים, הכל נשאר בדיוק אותו דבר, יש רק שינויים מסוימים בתפריט ובגישה לאזורים מסוימים בקורס. אז אם אין לאף אחד שאלות מיוחדות בהקשר הזה, אני אמשיך הלאה. אוקיי. נדב, אפשר להתייחס אולי בדוחות מתקדמים שהראית, כן. אם יש אפשרות לעשות גרפים או דברים שהם ויזואליה של... כרגע לא, אבל הם עובדים על זה. לא יהיה בגרסה 4. גם אני שאלתי אותם מיד מה קורה עם הגרפים, כי למעשה מנסים לתת חלופה לדוחות מתקדמים, בסך הכל, ושם יש לנו גרפים, וזה לגמרי בביצוע, רק לא הספיקו לעשות את זה... לגרסה 4.0, כנראה שזה יהיה בגרסה 4.1. תודה. סביבות יולי-אוגוסט. יהיו גם הגרפים היחסית פשוטים שיש במודל, כן? לא דברים מאוד מתוחכמים, אגב, הערה נוספת קטנה. טוב, אז כתבתי חלק ג', אבל אני לא יודע אם זה חלק ג', סתם אולי איך שחילקתי את זה. ואני עובר כרגע לאיזושהי סקירה שכבר מי שככה ותיק איתנו פה בסבבים האלה מכיר חלק ממנה, אבל אני אנסה להדגיש דברים שנראים לי עדיין חשובים, כולל בדוגמאות. כמעט כל דבר בסקירת כלים הזו, שהיא תהיה גם לסגל אקדמי, גם מרצים ועוזרי הוראה בקורס, גם לסטודנטים וגם להנהלה, שפקולטות ודברים אולי שונים, אחרים, בכירים בארגון,
אני דילגתי ככה בזריזות, אבל חלקכם בטח מכירים את השקף. מדובר פה בתחום של האנליטיקות, שמתחיל מלמטה בדוחות מאוד פשוטים, ונגמר למעלה באוטומציה כמעט מלאה של דברים שטניה ניסתה להפחיד אותנו איתם, שהמערכת כמעט מקבלת החלטות על דעת עצמה ופונה לסטודנטים באופן ישיר, מדלגת על הסגל האקדמי, אבל כמובן אחרי הרבה הרבה אימונים. זה עדיין קצת בעתיד הדבר הזה, אבל שיתנהל לכם את המנעד של התחום. אז כן, אלה המקבצים של הכלים שאני מתכנן כרגע לעבור ולהציג, ואני מתחיל בשני שקפים שהם מטרות של המוסד ויעדים. ותוך כדי שהתקנתי את כל המצגת, בשביל ככה לעודד שיח, מחקתי את האפשרות הראשונה, כי זה עולה לא מעט, גם בשנה האחרונה, אבל בעיקר בשבועיים שלוש האחרונים שאני מעדכן את המצגת, זה עד כמה באמת באקדמיה יש למידה מותאמת אישית. אנחנו לא מעט קוראים על זה ומתרגשים מזה, אבל אני חושב שבאקדמיה, אני פשוט מרים את זה כאילו לדיון, את הנושא הזה, אני לא יודע אם זה איזושהי מטרה באמת לעשות שהלמידה תהיה מותאמת אישית, או שכל אחד לוקח את זה למשמעויות אחרות, אז אני אשמח לשמוע אם יש למישהו השגות לגבי הדבר הזה, אבל אני חושב שיש מטרות אחרות שהן לגמרי עדיין רלוונטיות וברורות, שזה לאפשר למרצים הוראה יעילה מבוססת על חיווי מצב והבנה של הסטודנטים, כדי להתכונן אולי לשיעור הבא ולראות מי יבין מה, ואם אפשר או לא להתקדם בחומר, כמה שאפשר. לצוות ההנהלה האקדמי לקבל תמונת מצב עדכנית על מצב תהליכי ההוראה בפקולטה, חושב והישגים של סטודנטים, זה בטח מעניין, וגם להנהלת המוסד לקבל תמונת מצב כללית יותר על כל מה שקורה בפקולטות השלמים. הישגים, הצלחות, תפוסה של פעילות, נגמרו לנו הכיתות, אנחנו צריכים יותר למידה סינכרונית, כל מיני דברים כאלה, תלוי בעונה. אז אלה המטרות, יעדים גם, דגתי יעדים מאוד מאוד מצומצמים, ניסיתי מכל מיני נקודות מבט של סטודנטים, מרצים והנהלה, כנראה, אני משאיר לכם את זה אחרי זה לקרוא, לא אקריא את זה, ואני מתחיל מהסטודנטים. אחד הדברים שגם ראיתם לפני רגע במודל 4, אבל גם במודלים קודמים, כשנכנסים לקורס, לעמוד הדשבורד, העדכונים בקורסים שלי, אז אפשר לראות באופן מאוד כללי את כל הקורסים שאני לומד, ואיפה אני פחות או יותר מבחינת השלמת למידה. זה בתנאי שהדליקו באופן גורף או ספציפי בקורס את כל המנגנון הזה של השלמת למידה. אני תמיד ממליץ להדליק אותו, גם אם לא משתמשים בו כל כך, זה יכול יותר להועיל לסטודנטים מאשר למרצים, לפעמים הוא יכול להיות לא אוטומטי אלא ידני, ואז סטודנטים יכולים לסמן לעצמם מה הם השלימו, וכל פעם ככה להיזכר כשהם נכנסים לקורס, איפה הם עומדים. אז יש את זה, כמו שגם אני חושב מיקי קודם ציין, מצד שמאל אפשר להוסיף כבר היום, לא רק במודל 4, כל מיני משבצות מעניינות כוללת ממתין לביצוע, שהיה פה קודם, אבל עבר שיפורים, כמו שראיתם איך שזה נראה כרגע, ואירועים קרובים, לוח שנה, הפרידו את הדברים האלה היום במודל 4, זה נמצא בשני עמודים שונים. כשאתם בתוך הקורס עצמו, יש לכם כל מיני תצורות קורס שונות, ואחת התצורות היא תצוגה בתמונות, קוראים לזה גריד, ואתם יכולים לראות שלכל יחידת הוראה ש מיוצגת כרגע בתמונה, יש מתחתיה איזשהו פרוגרס בר, שאומר לסטודנט עד כמה הוא ישלים אותה. עוד תצורה שקוראים לה טיילס, תצורת קורס, קורס פורמט, שגם מראה מידע, חיוויים סטטיסטיים קטנים מעניינים, אתם רואים את העיגולים האלה שמופיעים פה, גם ברמת השלמה של כל הקורס, וגם רמת השלמה של יחידות הוראה מסוימות, גם מאוד עוזר לסטודנטים. יחסית חדש, עוד קורס פורמט שקוראים לו פלקסיבל, שגם מראה שילוב של פרוגרס בר,
טקסט, יכולת של, להציג של תמונות, גם מאוד נחמד, אז זה למעשה הבחירה שלכם, כל אלה תוספים שאתם יכולים להתקין במערכת שלכם, ואז המרצים יכולים לבחור תצוגה כזו של קורסים, בניגוד לתצוגה שאולי נראית כמו מה שעכשיו אני מראה, שזה רשימה של פעילויות. פה אני מראה שהוא מבט תלמיד, של משהו שהוא פיתוח בויצמן, לקחנו את הגריד הראשון שראיתי עם התמונות, והוספנו פשוט לכל סוג של מטלה, או קוויז, או קוושצ'ניר, משימה או שאלון, בוחן או שאלון, לסטודנטים חיווי מילולי של מה קורה עם הרכיב עצמו, כשהם פותחים את היחידת הוראה. יש מקומות שגם הושלם והתקבל ציון, אז גם הופיע הציון פה, ואז הסטודנטים לא צריכים להיכנס פנימה ולחטט, יכולים ממש להיכנס ליחידת הוראה ולהבין מה קורה איתם. יכול להיות שזה גם, יכול להיות מה שגלית הראתה בתחילת היום, אני חושב שהוא גם דרך מאוד חשובה להשלים מידע בצד, לא רק ביחידת הוראה, אלא נדב, זה יהיה, אבל ב-4 כבר זה קיים עם החיווי של המילים, לא? המילים לא יהיה ב-4, הוא יהיה... מה שראית... כן, ב-4 יהיה חלק, נכון, חלק מהדברים יהיו ב-4, נכון. צודקת. שולי, צודקת. טוב, כל אחד יחשוב איזושהי קומבינציה של תוספים הוא צריך כדי לתת חוויה למשתמשים שלו. פה אני מראה איזשהו דוח שנמצא בפרופיל האישי של התלמיד, שמראה את כל הקורסים שהוא נמצא ואת הציון הסופי, זה בליבה של מודל, למי שמעוניין לדעת. דוח ציונים רגיל גם כן מהליבה של מודל, אפשר לראות את כל הפריטים בקורס בצד ימין, ואת המצב, את המצב שלהם מבחינת ציון, זה לא השלמת פעילות, אלא ממש ציון שהתקבל, או ציוני ביניים או ציון סופי, עם... יש מספיק רכיבים שמובילים לציון הסופי, אז הוא משוקלל ומוצג. תוסף, שאני קודם ציינתי אותו, ואתם בטח מכירים אותו מהעבר שציינתי אותו לא מספר פעמים, הדוחות מתקדמים, configurable reports, יכול, דורש פיתוח של מישהו שמבין בשפת SQL, כדי לפתח את הדוחות, מכיר את המבנה של הטבלאות במודל, ואז אפשר להפיק דוחות טבלאיים, דוחות של גרפים מאוד בסיסיים. אני יכול להגיד שמניסיון הרבה מהאוניברסיטאות משתמשות בו, בלא מעט דוחות, אני מניח שגם חלק מהמכללות, הוא מאוד נחמד, אבל דורש מישהו מקצועי. אי אפשר סתם ככה לשים. מה שכן קיים, זה שהוא מאגר בינלאומי של דוחות מוכנים. עכשיו, אפשר פשוט להוריד ו... בדרג אנד דרופ, בגרירה, להתקין את זה אצלכם במוסד, אבל לפעמים זה דורש התאמות מסוימות. צריך לפעמים קצת מזל שהדוח שהורדתם, מבחינת המבנה שלו, מתאים לאיך שאתם מנהלים את המודל שלכם, מבחינת ההיררכיה, אולי הסידור של הקטגוריות, של הפקולטות, הסוגי פעילויות שאתם משתמשים, שלא יראה דוח שמחפש להציג סטטיסטיקה על פעילות שאתם לא משתמשים, ואז... זה ישבור את הדוח, הוא לא יעבוד. אז צריך טיפון את הכוונה עם זה, של גורם מקצועי, וכמובן, מוסדות שחברים במיטל, יש להם תמיד את החברות מודל, בסל טכנולוגיות שיכולות לעזור להם, לעשות את הדבר הזה, אני חושב שזה פעולה. גם אם לא מפתחים דוח, אפשר יחסית בקלות להשתמש בדברים קיימים. אחד מהדוחות שאפשר לעשות עם זה, שזה רלוונטי, שוב לסטודנטים, זה משך הפעילות שלהם בקורס, בכל מיני... תקופות בכל מיני שבועות ביחס לסטודנטים אחרים, יכול להיות נחמד, זה סוג של דוח. עוד דוח שמשווה את הציונים שלהם ביחס לסטודנטים אחרים בקורס, גם עוד דוח של דוחות מתקדמים של configurable reports. וידאו, תכף אני אתן כל מיני דוגמאות על וידאו, אבל פה זה דוגמה אחת מנקודת מבט של סטודנטים, יש איזשהו תוסף צד שלישי, שאם אתם משתמשים בווימאו, אז אתם יכולים להציג גם השלמת פעילות של הצפייה בסרטים, וגם שהוא פרוגרס בר של עד איפה הסטודנט, כל אחד, זה מראה את זה לעצמו, כן? זה לא נקודת מבט של מרצה. על איפה, עד איפה ראיתי את הוידאו אצלי בקורס, אני לא יודע כמה מוסדות משתמשים בכלל בווימאו, אני חושב שרובם משתמשים
פנופטו, אני חושב קצת קלטורה, אופן אפ את המנגנון וידאו שלהם, ואני יכול להגיד שבוויצמן אנחנו משתמשים גם לפעמים למורים במדיאל, זו עוד איזושהי מערכת, וכמובן, זה לא מיד אחרי זה, אבל יותר בהמשך אני אציג גם את אנוטו, אנוטו שיכולה להתלבש על הוידאו ומעבר ליכולות החשובות שלה לקיים דיון על, על הציר זמן של הוידאו, היא נותנת סטטיסטיקה מאוד טובה והיא מתחברת לכל הסוגי פלטפורמות וידאו שאתם כרגע במוסדות משתמשים, למיטב ידיעתי, לא שמעתי על משהו אחר, אז אני ממשיך הלאה, למרות שאני אחזור אחרי זה יותר לוידאו, מנקודת מבט של מרצה, על אנליטיקות של קוויזים, במקומות שהקורסים הם קורסים ללמידה יחסית עצמאית, והסטודנט נדרש להבין מה קורה איתו בכל מיני סוגים של מצבים, אז יש לנו תוסף שקוראים לו קוויז אנליטיקס, יש פה, כשמקליקים אז יש לינק לתוסף עצמו, למי שרוצה להתקין אותו אצלו במודל, במוסד, והוא יכול לראות שלל גרפים מאוד מעניינים, שמראים לסטודנט איפה הוא, מה הקשיים שלו במידה מסוימת, איפה הוא עומד ביחס לסטודנטים אחרים, כל מיני דברים שקשורים למיומנויות, אם יש לכם מיומנויות מוזנות בקורס, אז גם מאוד יפה וחשוב. מה שאלה על זה? בבקשה. על הקודם, זה לכל האתר או זה לקוויז, פעם שאתה מתקין את זה, כל הגרפים האלה, הם מוצגים לסטודנט ספציפית על הקוויז המסוים שהוא בחר לבדוק. כשאתה אומר אתר, אתה מתכוון לאתר מלווה קורס, לקורס במודל? כן. אתר כל מערכת מודל. אוקיי. אני שואל. לא, אני שואל אם זה לקורס? זה ספציפית... כן, זה ספציפית לסטודנט בקורס המסוים. זה לא נקודת מבט רוחבית על כל הקורסים שלו. לא, על כל הבחנים בקורס או על בוחן מסוים? על כל הבחנים בקורס. הבנתי, תודה. זה גם על בוחן מסוים, אבל... אני קשה להראות את זה כאן, ואני לא רוצה ממש להיכנס להדגמה בלייב, אבל יש לך פה כל מיני טאבים, ובכל טאב אתה יכול לראות כל מיני נקודות מבט. נכון, תודה. ברזולוציות שונות. אני ממשיך קצת למיומנויות, למרות שלמיטב היכרותי אני לא יודע כמה משתמשים בזה באקדמיה, אז בכל זאת שתכירו את זה, אולי זה ייתן השראה ובקורסים מסוימים, מרצים יהיו בעלי עניין וישקיעו בזה, זה דורש השקעה, וגם צריך לדייק עם המיומנויות, אז פה אתם יכולים לראות דוח של סטודנט, והמיומנויות שלו, מיומנויות הן רוחביות, הן מעבר לקורס מסוים, ואני פה רוצה לתת איזשהו הסבר מאוד קטן על מיומנויות, ככה בזריזות להכניס אתכם לקונטקסט, אפשר בהקשרים מסוימים במודל לבנות דברים שנקראים מקבצי מיומנויות, אוסף מיומנויות, competency framework, וזה נגיד, פה יכולות להיות אוריינויות המאה ה-21, ופה יכול להיות soft skills, למשל, סט אחר של מיומנויות, ואז עוד סט אחר שהוא ספציפיק לתחום דת שאתם כרגע רוצים למפות, ואת כולם אפשר להכניס לאיזשהו learning plan, תוכנית לימוד או תוכנית לימודים, כן, זה לא תואר אקדמי, כן, אבל איזשהו מסגרת שקוראים לה learning plan, ואז בקורס, אפשר למפות, להיכנס לתוך ההגדרה של כל פעילות בקורס ולהגיד, אוקיי, הפעילות הזאת מתרגלת או ממפה או מקושרת לאיזשהו מיומנויות מסוימת, סטודנטים שהצליחו בפעילות בהכרח השלימו את המיומנות, אפשר להגיד שהם רכשו את המיומנות הזו, ואז בדוח הקודם אתם יכולים לראות פה, שזה ככה אמנם באנגלית, אבל כתוב פה competent או not rated, עדיין לא נבדק, זה יכול להיות גם ידני שהמרצה עובר על כל הציונים וההגשות, קורא את המלל, קורא לא מעט מהמשוב שהוא נתן לסטודנט, ואז מחליט בסופו של דבר בצורה ככה יחסית בוליאנית, אם הסטודנט קומפיטנט או לא קומפיטנט, הוא רכש או לא רכש או את היכולת המיומנות הזו, אז ככה הסטודנט רואה את זה בעצמו. נדב, יש לי שאלה לגבי זה, זה כל מורה יכול לעשות את זה בכל קורס, אז ברמה מערכתית, או שאפשר גם ברמה מערכתית וגם להעביר את זה למורה לכל קורס? אז את הצד הימני פה, מה שקראנו לזה competency framework, המקבצי מיומנויות זה משהו שברמת מנהלי מערכת חייבים להגדיר מראש, והמיומנויות האלה מקובעות.
גם ה-learning plan זה משהו שנעשה ברמה אדמיניסטרטיבית, כי זה מעבר לרמה של קורס מסוים, אז נגיד ראש תוכנית יכול לעשות כזה דבר, או פקולטה, או משהו שהוא מסגרת אחרת, ומה שמורה כן יכול לעשות בעצמו, זה פשוט בקורס שלו להחליט לכל פעילות, איזה מיומנות הוא רוצה לשבץ בתוכה, אחת או יותר. זה הדבר היחידי שמרצה או מורה יכול לעשות, זה הגמישות היחידה. עוד שאלה, זה ברמת פעילות או ברמת שאלה למשל בקוויז? כי אז אם אני, נגיד אם הוא ענה נכון, האם אני מקבלת על זה בעצם הודעה אוטומטית שהוא בעצם קיים את המיומנות הזאת? כן, זהו, אז פה במודל, בליבה של מודל זה ברמת קוויז, או ברמת מודיול, רכיב פעילות, וספציפית בוויצמן, איפה שאת שולי עובדת, זה גם ברמת שאלה. הרמה הרביעית הזאת של שאלה, זה משהו שגם תרמנו למודל העולמי, וכרגע זה באיזשהו תהליך של להיות חלק מהליבה של מודל. אז מוסד שחושב שזה מעניין אותו, זה, אנחנו עובדים שם עם זה כבר לא מעט זמן, אז זה די בשל והם יכולים להשתמש, אבל מודל העולמי עדיין לא שילבו את זה אצלהם. בגרסה זה עובר כל מיני תהליכים שלהם, לא יודע, בהקשר לתשובה הזאת, ואולי לעניין של מוסדות אחרים. עוד תוסף, צד שלישי, שהוא בא לתת איזשהו סוג של חלופה לדוח שקודם ראיתם, אני מתכוון לזה שיש פה רשימה של מיומנויות, והאם אתה קומפיטנט או לא ברכישה שלהם, אז זה תוסף שנותן איזשהו דשבורד, ככה קצת יותר חינני לסטודנט איפה הוא עומד, עם כל הרכישת מיומנויות שלו בכל הקורסים, גם די מומלץ, למי שכאילו בוחר בכל זאת להשתמש. דוחות מותאמים, כבר דיברתי על זה, אני חושב, לא, אוקיי, זה עוד רכיב מאוד דומה לדוחות מותאמים, קוראים לזה Custom SQL Report, ואחד היתרונות שלו, או התכונות העודפות שלו ביחס לדוחות מתקדמים, זה שהוא יודע גם לשלוח דוח בדואר בדחיפות, אתם מגדירים איזשהו schedule מסוים, והאוכלוסייה שעבורה הפקתם את הדוח, יכולה בצורה אוטומטית כל זמן מסוים לקבל את הדוח בדואר. את זה אין בדוחות מתקדמים. היה נחמד אם היינו משלבים בין שניהם, אבל כרגע זה שני רכיבים שונים. היה חשוב לי למי שזה מעניין אותו להציג את זה. וזה מקפיץ איתו מיד עוד דבר שהוא לא בדיוק קשור לדוחות, אבל מעניין מנקודת מבט של סטודנטים. המערכת יכולה לדברר אתכם בהמון המון המון דברים, ולפעמים זה מתיש את הסטודנטים, ולא תמיד המרצה מודע לזה או מבין את המינון, אז סטודנטים יכולים להיכנס לבד לפרופיל האישי שלהם, להיכנס להעדפות, להודעות, ואז להחליט למעשה לכל סוג של פעילות במודל, אם הם רוצים לקבל או לא, כל מיני התראות, נדרש להגיש את המטלה, אתה באיחור, עוד רגע מסתיים זמן ההגשה, קיבלת ציון כזה וכזה, וכן הלאה וכן הלאה דברים, אז חשוב שאתם תכירו, ובעיקר שהסטודנטים ידעו, גם אם הם פתאום לא מקבלים חיווי, ואתם תכננתם שהמערכת כן תיתן להם איזשהו חיווי, אז זה אחד מהמקומות שזה יכול להיתקע בו. ואלה היו הנושאים שהיו קשורים לפי דעתי לדברים שסטודנט יכול לקבל במודל, חלק מהם נמצאים בליבה, מה שציינתי, וחלק תוספים צד שלישי. עכשיו אני עובר למרצים עוזרי הוראה, סגל אקדמי, ואני מנסה לתת תצוגה של כלים מנקודת מבט שלהם. בואו נראה. מצד שמאל למטה, אם אני מקליק, לא, זה עובר הלאה, חשבתי שיש לי פה איזה לינק מעניין, מצד שמאלי למטה זה דוח השלמת פעילות, הדלקתם השלמת פעילות בקורסים שלכם או בקורס, אז הדוח הזה זמין ואפשר לראות מטריצה כזאת של פעילויות מול סטודנטים, אני חושב שתכף תהיה לי איזו הזדמנות להראות את זה בצורה יותר ברורה, יש קורסים שיש הרבה סטודנטים והרבה פעילויות, אז מה שלא רואים כאן וקיים במודל 4 או כבר בגרסה 3.11, אני לא יודע כמה מהמוסדות נמצאים כבר בגרסה הזאת, זה איזשהו מסנן למעלה שמאפשר לצמצם את התצוגה של המטריצה, להגיד אני רוצה לראות את כל המטלות בקורס, לא את שאר הדברים, או רק תבחנים, או
כל סוג של סינון אחר, שזה מאוד עוזר כי זה מטריצה לפעמים מאוד גדולה. רכיב אחר שהוא תוסף צד שלישי קוראים לו completion progress, ואז אתם יכולים להחליט המרצים איזה אוסף, ממש לבחור אחד אחד את הפעילויות או המטלות או המבחנים או כל מיני רשימות קריאה שסטודנטים צריכים להשלים, ואתם רואים את זה פה בשלושה צבעים, צבע כחול זה דראפט, כלומר שהגשתם את זה אבל זה עדיין לא נבדק, אדום זה חוסר הצלחה נקרא לזה, וירוק זה הצלחה מבחינת השלמת הפעילות. אותו דבר אם מרצה נכנס לזה מהדשבורד, אז הוא יכול לראות, סליחה, קודם לא דייקתי ושכחתי לציין, מה שאתם רואים פה מצד שמאל זה מה שרואים בקורס, בצד כמשבצת, ומה שאתם רואים פה בצד ימין זה נקודת מבט של מרצה שהוא נכנס לדוח שרואה את כל הסטודנטים שלו בקורס. אז זה כל מה שקשור ל-activity completion. כן, אז זה עוד משהו שקודם אמרתי, הראיתי את זה בנקודת מבט של סטודנט, משהו שעשינו בוויצמן ואני מנסה איכשהו לשחרר את זה לקהילה, אם יש איזשהם, לא חשוב, ניכנס לזה אולי אחר כך, בסוף היום לדיון, אז איזשהו מנגנון שמאפשר בנקודת מבט של מרצה לראות חיווי סביב כל פעילות, כמה ענו, כמה לא ענו, כמה נדרש לבדוק, מקליקים על זה, אז זה מקפיץ אותך מיד כמרצה למקום שבו אתה צריך לבדוק את הסטודנטים. זה ברמה של יחידת הוראה בודדת, כמו שאתם רואים, אז יש גם חיווי גרפי, אבל גם איזשהו תיאור מילולי, שילוב של גם זה וגם זה, תלוי בהקשר של הפעילות, לכל סוג של פעילות יש דינמיקה קצת אחרת של מידע, אז זה בהקשר שלה. אני ממשיך הלאה, ספציפית לאיזשהו רכיב שהוא מאוד מאוד שכיח, הקוויז שאנחנו משתמשים בו הרבה לתרגול, כל מיני מבדקים ותהליכים של ציוני ביניים, אפילו לפעמים במצב של מבחן סופי בקורס, כשהלמידות הן מקוונות. מה שאתם רואים ומכירים זה שיש את המטריצה הרגילה של סטודנטים והציונים שלהם, אבל מה שחשוב להכיר, שאני לא יודע כמה מסתכלים על זה, מנקודת מבט של מרצים, זה גם את הדוחות הסטטיסטיים, שמתחבים קצת בתוך הממשק, ולא תמיד מוצגים בצורה ברורה, אז אני מקליק על זה, כי אני רוצה טיפה להרחיב, ונכנסתי פה לאיזשהו דוגמה עם איזושהי מערכת, אז זה נמצא, אני מחובר, אם אני אחזור רגע, לקוויז עצמו, אני רק רוצה שתבינו איפה זה נמצא, זה בתוך התפריט, וקוראים לזה תוצאות סטטיסטיות. כן? אז לזה, זה הדבר שאני מתייחס אליו כרגע. אז בהתחלה רואים איזשהו מידע סטטיסטי כללי על המבחן, ואם הדברים האלה, אם אתם לא סטטיסטיקאים ולא ברור לכם מה קורה, אז יש איזשהו הסבר למודל, מי שרוצה נמצא במצגת קישור. אבל משתדלים גם להציג את הדברים בצורה יחסית פשוטה, גם למרצים שהם לא מבינים בסטטיסטיקה, ואחד הדברים שאתם יכולים לראות כאן, נגיד זה שהשאלה מודגשת באדום. מה שזה אומר לכם בלי להבין הרבה, זה שהשאלה כנראה לא הייתה מספיק מוצלחת, והסטודנט, היא לא הצליחה להבחן באמת את הידע של הסטודנטים, לא ייכנס לסיבות של זה, יש פה כל מיני חישובים סטטיסטיים שכביכול גורמים לזה להיות בצבע הזה, ועוד דבר קטן שיכול טיפה לעזור, זה הגרף שאתם רואים פה למטה, ויש בו שני מדדים, יעילות ההבחנה, וכמה מדד הקושי, כמה שאלה הייתה קשה או קלה לסטודנטים, והיעילות של ההבחנה זה כמה היא באמת מאבחנת סטודנטים, עד כמה השאלה הזאת הצליחה להבחן שהסטודנטים יודעים או לא יודעים את החומר של הלימוד. אפשר לשאול שאלה? בטח. אם כרגע במודל הנוכחי, עד כמה שידוע לי, לדעת אם שאלה טובה או לא, כשאתה עושה מבחן שבו השאלות מוגרלות, כן. זה מאוד בעייתי. זה כולל את זה. זה כולל את זה, זה יודע להתמודד עם השאלות המוגרלות. בוא נראה, רגע, אני אצא פה להערות שלי של הדבר הזה. איפה הייתי? כי חשוב לי, זה משהו שממש אני תשמח אם יותר מרצים היו מכירים
משתמשים... אני מאוד רציתי לבדוק איזה שאלות הן מבחינות וכן הלאה, אבל בבוחן שבו אתה מגריל את השאלות, זה... אני לא הצלחתי לפצח את זה. אז המודל משקל... אני לא יודע, לא, זה יותר מדי. התכוונתי ללינק השני, כנראה. כן. אז זה המסמכי help, עזרה, תיעוד של המודל, זה באנגלית, אבל אני חושב שיותר קל, יותר ענייני לקרוא את זה באנגלית מאשר בעברית, אבל מה שאתם רואים פה, יש את ה-discrimination index שעכשיו דיברתי עליו, אבל גם יש אותו בעמודה שם את ה-discriminative efficiency, שהוא יודע לעבוד במיוחד עם random questions, זה אם יש לך במבחן הזה לא היו שאלות מגרלות, אז לא ראינו את האינדקס הזה, את המדד הזה. במקומו הוא יראה את המדד הפשוט שהוא לשאלות שהן לא מוגרלות, אבל הוא מחליף את עצמו, המודל יודע להחליף ולהציג את המדד הזה, שהוא יודע לשקלל את הביצועים של הסטודנטים גם בשאלות המוגרלות. וזה חדש. יחסית, כן. ואם את שואלת את עצמך איך זה בדיוק עובד מבחינה סטטיסטית, אני לא יודע מאיזה גרסה זה חדש, אבל זה יחסית חדש. אני חושב בשלוש, מי... 3-10, כן, אני לא חושב שיש את זה ב-3-9, אבל אולי מ-3-10, כי היו גם לא מעט אתגרים עם השאלות המוגרלות, שהם הגרילו טוב או לא טוב, שקשה היה להקליק בדוח על השאלה כן. ולדעת, להגיע לשאלה שהוא גרלה. אגב, כן? גם, כן. גם הגרלה לא עובדת בהתפלגות אחידה. כן, אז... היה. נכון, צריך להכין מראש גם ברמה אחידה של קושי, כל השאלות בקטגוריה מסוימת, ומה שכן אני בוודאות אומר שהוא לא בוחר את אותה שאלה, כאילו הוא לא מגריל פעמיים את אותה שאלה, אז... בוודאי שכן. לא, לאותו סטודנט לא. לאותו סטודנט לא. אבל אם כתבת 10 שאלות ל10 סטודנטים, עדיין יהיו 3 סטודנטים שיגרו את השאלה. כן, לא, צריך הרבה יותר, צריך, אני חושב מינימום 30 סטודנטים, טיפה להגדיל את ה... זה לא קל, אני יודע, אבל... כדי להגדיר את ההסתברות צריך את זה. אז כאן יש גם את החישובים הסטטיסטיים, למי שרוצה ממש להבין את הנוסחאות, של איך המודל עושה את זה, כדי להבין אם זה באמת מה שאתם מחפשים או לא. נכון, אז לא כל המרצים ישחקו עם זה ויתעקשו, אבל אני הייתי ממש שמח שלפחות הם ידעו שזה קיים, כי זה טיפה למוסתר. אז זה היה הדבר הזה. מה שעוד רציתי להגיד, אוקיי, אז זה איזושהי תצוגה גרפית שיש לנו גם בפטל ויצמן, ואני גם חושב שאולי באיזשהו שלב מסוים נעשה איזשהו מהלך לשתף את הציבור, אם זה מעניין גם מוסדות אחרים. אז מה שבדרך כלל יש לכם זה את המטריצה הזאת, וכן, הנתונים פה קצת מותממים, אז השמות קצת מצחיקים, לא להתרגש מזה, גם יש כל מיני דברים אחרים שאולי מותממים, אז גם יכול להיות שזה ייצור כל מיני אנומליות, אני מקווה שלא. זה עוזר קצת למרצה להבין, אוקיי, יש לי פה את התלמידים האלה, אז זה מסנן לי אותם, ואני יכול לסמן את התלמידים, להגיד, טוב, בואו נשלח להם הודעה וננסה להברר, או שניתן להם הקנייה או תרגול, לפי משהו שאנחנו חושבים שהם צריכים. אפשר גם... לסנן, אוקיי, את כל התלמידים שהתקשו בשאלה מאוד מסוימת, זה מקפיץ את זה, כל מי שהתקשה בשאלה מספר אחת, קצת עוזר למרצה יותר לבודד אוכלוסיות מסוימות, בתוך המטריצה הזאת, שהיא באמת, כמו שטניה קודם אמרה, מאוד קשה להסתכל על הכל ולהבין מה קורה, מי שייך למי, מי הבין מה. עדיין הכל זה ברמה מאוד מספרית, שלא תמיד היא עוזרת לנו להבין מה קורה, אז זה, ומה עשיתי לי פה? אוקיי. לא בדיוק קשור לחיווי ולסטטיסטיקה או דוחות, אבל יש תוסף שקוראים לו הגבלת גישה על בסיס ביצועים של סטודנט בקוויז בשאלה. אז יש פה קליק על הדבר הזה במצגת, אני פשוט עברתי למצב שהוא כבר קצת פחות מצגת, כי אני רוצה להראות לכם את הקליק מוסדות, מרצים שזה מעניין אותם, אני ממליץ על התוסף הזה, ואם יש לכם שאלות שבודקות ידע מאוד מסוים בקוויז, ואתם רוצים בפעילות הבאה לחשוף אותה או לא לחשוף אותה
לסטודנטים, כלומר, סטודנט שהתקשו בשאלה מסוימת, אז מיד אחרי הקוויז לתת להם עוד איזשהם שאלות, הקנייה, תרגולים אחרים, שיכולים להיחשף להם, אם הם, הכל באוטומציה, כן? כשמכינים אותם מראש, אז זה אולי קצת דומה ללמידה מותאמת אישית, שקודם החלטתי למחוק מהיעדים שלנו, אבל אני חושב שזה יכול להיות נחמד, אז שתדעו ותכירו את זה. מעולה, אז זה מה שהיה לי להגיד על הקוויז, בואו נראה אם אני אחזור לאותו מקום. כן, יופי. יש למישהו איזשהם שאלות או הערות על הקוויז, שאני חושב שהוא רכיב יחסית מרכזי, איזשהם דברים שקשורים לדוחות, אנליטיקה, שהייתם מצפים שיהיו ואין, לא משהו, אני פשוט לא רואה את הצ'אט, אם אנשים קודמים בצ'אט, אז תסלחו לי רגע, זה לא על ידי, או אני אפיל רגע את הצ'אט, לראות אולי רואים פה דברים. אוקיי, אני רגע קורא את הצ'אט. אוקיי, אני לא יודע אם אני, אם יש לי התייחסות ספציפית לדברים, אני חושב, כל מה שציינתי שהוא תוסף, הוא תוסף, וגם אתם, המצגת, אתם תקבלו אותה מיד איך שמסתיים המפגש, וכל דבר שנראה לכם מעניין, פשוט תקליקו עליו, הוא מביא לאיזשהו תוסף, או לאיזשהו דוח, או לאיזשהו משהו, או למידע נוסף רלוונטי, אז לכל מי ששואל אם זה תוסף או לא, אם זה ליבה או לא, אני משתדל להגיד, אבל לא תמיד, לפעמים מפספס. אני ממשיך הלאה. הקוושצ'ניר, שאלון, זה תוסף. שאלון סקר, שאתם רואים פה מצד שמאל דוגמאות לכל מיני שאלות, ויש שם גרפים בסיסיים שהוא יודע לתת סביב הדבר הזה. השאלות שם מאוד מובנות, זה לא אותן שאלות שיש לכם בקוויז, שאלות אחרות, הכוונה היא יותר סטטיסטית בהקשר הזה. למרות שאפשר להשתמש בו לכל מיני דברים. וידאו, אמרתי שאני אחזור לזה, אז אני יודע שרוב המוסדות משתמשים בפנופטו, אולי מישהו שלא משתמש בפנופטו יכתוב בצ'אט שם של מערכת אחרת, ואז נראה אם אני יכול גם להתייחס אליה בהקשר הזה, אבל כשאתם נכנסים לפנופטו, מי שמכיר, כל וידאו אפשר לראות עליו אנליטיקה מאוד מאוד מעניינת, שמתי פה את ה... כן, אז בווימאו קודם הראיתי שהוא תוסף שיודע להראות אנליטיקות, הוא גם טוב למרצה, גם לסטודנט, כמובן, שוב אני מזכיר את הנוטו, שגם הם נותנים את החיווי הזה, ותכף נראה, ופה בווידאו אפשר לראות את כל הווריאציות השונות של אנליטיקה, שאפשר לקבל על סטודנט ובכלל על סרטונים, למי שמשתמש בפנופטו, אני אדלג על זה, רק תדעו שזה קיים. לא, תעצור. יפה. נוכחות, רכיב נוכחות שיודע להציע את הדוחות שלו למי שמשתמש בזה. הגרייד ריפורט, דוח הציונים של הקורס, כמובן שהמרצה מקבל ויכול לעשות איתו כל מיני דברים יפים. אין הרבה מה להרחיב, זה בליבה של המודל. הרכיב שגלית הציג קודם, אני רוצה פה כן לתת, בוא נראה איפה שמתי, זה לינק לרכיב, אז בואו, יש לי איזה דוגמה שאני רציתי כן בכל זאת להראות בהקשר הזה, בואו נראה אם זה הדוגמה הנכונה. אני אכנס לקורס, אוקיי, אז יש לי פה קורס שהפעלתי את הרכיב הזה ואתם רואים אותו פה, התרגום שלו בעברית זה גרפים וסטטיסטיקות ציונים, הוא מופיע כמשבצת לקורס, אתם יודעים, כדי להפעיל להוסיף משבצות לקורס, אז פה למטה בתחתית יש לכם אפשרות, טוב, תלוי בערכת עיצוב שלכם, ואז אם אני מקליק על הגרף ציונים, אז בוא אני, ופה יש אפשרות להוסיף את כל ה... יש פה רשימה, זה פשוט קורס מאוד ארוך, בואו אני אוסיף את כולם רק כדי שתיבעלו לרגע, אז יש פה הרבה סוגים של מבחנים, ואפשר לכל מבחן באמת לראות
את המנעד הצלחה של הסטודנטים, את החציון, את ההתפלגויות, מאוד נחמד, לתת נקודת מבט כללית על מה קורה עם הסטודנטים שלי בקורס, צפייה ב... גם פה אני אנסה, בואו ניקח את כולם, בחר הכל, תצוגה בגרף. טוב, אני לא בטוח שהסטודנטים פה, כן, אין לי מעקב השלמה על הסטודנטים, אז אני לא יכול לראות מי השלים ומי לא, אבל זה גם יכול להיות מאוד נחמד. השלמה פר פעילות, מספר התלמידים, אוקיי, שנייה, אני לא בקורס הנכון. רגע, בוא ננסה קורס 28. לא. טיפונת חשוב לי להראות לכם, אז אני קצת מתעקש. מורים. אני חושב שזה זה. תצוגה. או, יופי. בקודם פשוט התממה לפעמים של הקורס, האנונימיזציה לפעמים מוחקת יותר מדי מידע, אז לא רואים, אבל אפשר לראות פה באמת את הנפח של הפעילות של הסטודנטים בשעות מסוימות ביום. אתם יכולים לראות, לפעמים זה מעניין, אתם רוצים לראות שכולם ברגע האחרון עשו איזושהי פעולה או לא, או לתפוס ככה, לראות מתי הם כולם פעילים ולנסות בפורומים להצטרף לשיח איתם, לא יודע, דברים כאלה. אפשר להקליק ולראות את הסטודנטים, אני חושב שאפשר לשלוח להם גם איזושהי הודעה מסוימת. לא יודע אם פה, אבל בואו נמשיך הלאה. הגשת מטלות. כמה הגישו, כמה לא הגישו. ממוצעים. ושוב, פה גם אפשר לשלוח לכל הסטודנטים איזושהי הערה, מה קורה איתכם? למה אתם לא מגישים, מאוד נחמד ואינטראקטיבי, ואותו דבר אני חושב על בחנים, גם יותר מדי בחנים אז זה נראה קצת מתיש הגרף, אבל אפשר להעלים חלקים ממנו, בואו נראה רק מי יגיש בזמן ומי יגיש באיחור, אפשר לראות דברים כאלה, גם מאוד מעניין, והתפלגות הצפיות, ממש לראות כל סטודנט מתי הוא היה פעיל במערכת, לפעמים סטודנטים באים לערער על הציונים שלהם, אפשר לראות שהם היו או לא היו פעילים, או הגישו או לא הגישו בזמן, לפעמים זה עוזר הדברים האלה, אני לא יודע אם כל כך שימושי תמיד. בואו נראה, זה מה שרציתי להראות בהקשר של הרכיב הזה שהיה קודם, איפה הוא? הרכיב הזה. גרפים וסטטיסטיקות, והרכיב הבא, שאני גם מדי פעם אוהב להציג אותו, זה שני רכיבים שהדוחות שם הם מאוד מובנים, אי אפשר לשנות אותם, אלא אם כן יש לכם איזה צוות פיתוח במודל, זה לא פתוח לעדכונים, אז פה זה הגיזמו, ואנחנו, איפה הייתי? פה. אז בקורס הדגמה שלי, זה רכיב שנקרא סטטיסטיקות למידה פעילה, אני מקליק עליו, ואני מקבל כל מיני דברים גם מעניינים, הפעם ברזולוציה ממש אישית פר תלמיד, קודם זה היה ברזולוציה יותר כיתתית, אבל אפשר פה ממש לראות, לא כל דבר שימושי, אבל אפשר לראות פה ברמת סטודנט, גישה למשאבים, ממש ספציפית כל סטודנט וכמה הוא היה פעיל, ואם אני מסתכל על זה בנקודת מבט של משאבים, אז יש פה מטריצה לא קטנה, שרואים את כל המשאבים למטה, ואז ממש בכל משאב את ההצלבה מול סטודנטים, אפשר בצד שמאל להציג פחות סטודנטים, פחות משאבים, למטה יש לכם ציר זמן, אפשר לשחק עם הציר זמן, ונגיד לבדוק מה היה רק בשבוע האחרון, דברים כאלה, וכשאתם עומדים על כל משבצת, אפשר לראות באמת את הביצועים של הסטודנטים, פה כנראה אין דברים מספיק מעניינים, פעילויות, אותו דבר במטלות, בציונים במטלות, תכנים, כמובן ככל שהצבע יותר בוהק, אז בהקשר של ציונים, אז הציון יותר גבוה,
השלמת פעילות. אתם רואים, יש פה לא מעט דוחות נחמדים למרצה. אני חושב שאולי בעיקר בלמידה שהיא מקוונת יותר מלאה מאחרות, המידע הזה מעניין, כי אתם לא ממש מצליחים להבין או לעקוב אחרי איפה הסטודנט נמצא, או הכיתה נמצאת, אם אתם רוצים לרוץ יותר בחומר, או טיפה להתעכב. אוקיי, אז רצתי על הדברים האלה. מה הדבר הנוסף שיש פה? אני עובר עוד פעם לתצוגה כזו. גם משהו שבעבר מאוד הרשים אותי, ואני חושב שזה מעניין, אם יש מרצים שמשתמשים בלמידה שמבוססת פעילות של פורומים, שהיא אסינכרונית, ורוצים לראות אם הם צריכים להתערב, לעשות איזושהי מודרציה בתוך הפורום, ולשאול שאלה, איזשהו סטודנט שפה זלג החוצה, ואף אחד לא מתקשר איתו, או שהוא לא מתקשר עם אחרים, לראות מהסטודנטים שיותר פעילים, אז זה גם תוסף, שקוראים לו SNA, Social Network Analysis, ברגע שמוסיפים אותו, זה זמין לכל המרצים בכל הקורסים, כדוח בפורומים, ספציפית רק לפורומים. דוחות מתקדמים, איזושהי, טוב, כבר הראיתי לכם הרבה דוחות, זה עוד איזשהו דוח של מצב עומס ההגשות של המטלות על כל סטודנט, שאפשר לראות ברמת מרצה, אבל בטח יש אותה גרסה גם ברמה יותר גבוהה של פקולטה. אז זה היה משהו שהיה צד שלישי, דוח צד שלישי, שעובד רק אם יש לכם דוחות מתקדמים, configurable report. פה עכשיו אני מציג ניתוח דוח שהוא בליבה של מודל, אתם יכולים לראות את זה, זה נמצא בפרופיל האישי של כל משתמש, על כל משתמש, אפשר לראות את הפעילות שלו, בדיוק לפרטי פרטי מה הוא עשה, את רצף הדברים. עוד דוח בפרופיל האישי של כל סטודנט, זה שהוא ספציפית כרגע מתאים לקורס, מה שקודם הראיתי, הוא מראה את כל הפעילות שהיא מעבר לקורס, כן? בכל המערכת, זה ספציפי מתאים לקורס, ומראה את הציונים שלו, ואת הפעם האחרונה שהסטודנט ביקר בפעילות משעד, וזה דוח נוסף פנימי של סטודנט בפרופיל האישי שלו, שמראה פירוט מאוד מאוד עמוק של מה שקורה עם סטודנט, ממש את ההגשות שלו, את הציונים שלו, את המשוב שהמרצה נתן לסטודנט בכל דבר. הדוח הוא מאוד ארוך, לא יכולתי להראות אותו, אבל זה אחד מהדוחות הארוכים של המערכת, פר סטודנט, תלוי באמת כמה הקורס היה פעיל. שוב ברמה של קורס ולא ברמה מערכתית, צריך פשוט להיכנס בכל קורס לפרופיל של הסטודנט כדי לראות בהתאם לקורס המסוים את הפעילות שלו שם. רכיב צד שלישי, אני עובר הלאה, שקוראים לו heat map, ויכול רק למרצה להציג איזשהו, אתם יכולים להדליק ולחבות את זה כמרצים, מציג איזשהו כזה מנעד של צבעים, ספקטרום של כמה תלמידים היו, צפו בפעילות עצמה, משעשע ונחמד. אני ממשיך הלאה לוידאו, אז שמתי לי את זה בתור איזשהו שקף שיזכיר לי להגיד משהו שכבר גם קודם אני חושב הספקתי לציין, שיש לנו למרצים סטטיסטיקות מאוד מגוונות, תלוי באיזה מערכת וידאו אתם משתמשים במוסד שלכם, וכמובן יש את האנוטו שהוא חולש על כולם, ופה אני רוצה להראות לפחות ככה כמה גרפים ומידע שהאנוטו יודע לתת לכם. אני יודע שכן מחברת האנוטו נמצא איתנו וגם קיריל, אבל אתם יכולים כמובן אחרי זה בצ'אט אולי לשאול אותו שאלות הרחבה נוספות לדברים שאני לא מכיר, וכמובן בלי קשר ליום לפנות אליהם באופן ישיר כדי להבין, אבל אתם יכולים להתרשם שיש פה מידע מאוד מעניין למי שמשתמש. זה שהוא דשבורד אחד, יש סדרה של דברים מסוימים, ויש עוד דוחות נוספים, אפילו גם ברמת ניהול מערכת יותר גבוהה של אדמיניסטרטורים, לא רק של מרצים בקורס, אתם יכולים להתרשם שיש פה ניתוח מאוד מעניין של מה שקורה ספציפית בווידאו. גם אם המערכת וידאו שלכם, שאתם משתמשים במוסד, לא נותנת את המידע הזה, אז הם מצליחים לנטר. אוקיי, פה אני איכשהו סיימתי שהוא ריצה ככה על כל הכלים
של מרצה, ואני עובר לדבר שהוא מבחינת המודל, הוא רמה קצת יותר מתקדמת, שנקרא Learning Analytics, שחלק ממנו לפעמים מבוסס על Machine Learning, לא תמיד, ופה אני מראה שהוא מנגנון פנימי, שנתתי קודם יש יערה, ועכשיו אולי אני ארחיב טיפת המידע עליו, זה המנגנון של student at risk of missing, לא, פה, אוקיי, בחרתי דווקא פה להציג משהו יותר פשוט, אבל יש student at risk about to drop out from course, כאילו איזשהו מנגנון שרץ ובודק איזה 40 פרמטרים בקורס על הסטודנט, ומנסה לזהות סטודנטים שכבר בשבוע הראשון של הקורס, של הסמסטר, הוא מצליח, בוא נגיד אפילו בשבועיים הראשונים, לזהות שמשהו פה מתחיל להתפקשש, והוא עושה את זה על בסיס זה שהקורס הזה רץ לפני שנה, שנתיים, כאילו הוא רץ כבר כמה סמסטרים, והוא ניתח את הקורס ובנה איזשהו מודל מסוים של הבנה מה נחשב הצלחה ומה לא, כי הוא אוסף הרבה פרמטרים ומנסה להבין מהם מה באמת משמעותי כשהוא מנתח את עכשיו בקורס נוכחי איזשהו פעילות משמעותית או לא לגבי החיזוי, והוא נותן חיזוי, הוא נותן איזושהי רשימה של סטודנטים למרצים ומדליק להם איזשהו רמזור כזה אדום ירוק צהוב של עד כמה הדבר מבחינתו החיזוי נראה חשוב או משמעותי או מחושב נכון, וכשאתה מקליק, כשמרצה מקליק על הסטודנט עצמו, אז נפתח לו איזשהו מידע נוסף, ואז הוא יכול לראות על בסיס מה המודל החליט את ההחלטה שהוא החליט, ואז יש actions, אתם יכולים פה לראות בצד ימין יש פה actions, ואתם יכולים, לא יודע איכשהו, לפנות לסטודנט. אני לא בטוח שאחרי השיחות שהיו לנו פה בתחילת היום, אם המרצה הוא זה שכרגע הוא בא לעניין, יכול להיות שאולי אנחנו צריכים למצוא בארגון מישהו שהוא קצת יותר בא לעניין של הדבר הזה, כדי לראות איך פונים לסטודנטים. אז אני דיברתי על משהו שקשור לסטודנטים about to drop out, אבל כאן יש גם למודל עוד איזה 6-7 מודלים אחרים, נוספים, שאפשר להפעיל ולהדליק, והם יותר פשוטים, הם לא דורשים חיזוי ולמידת מכונה, ופה זה student about probably to risk missing assignment due dates, לא יגישו בזמן, זה דבר הרבה יותר פשוט לגלות, עם הרבה פחות פרמטרים שאפשר להתבונן עליהם. אז אלה דברים שנמצאים בממשק ניהול, רק מנהלי מערכת יכולים להפעיל את זה, זה לא מרצה יכול להחליט על דעת עצמו, אז זה זמין מרצים בקורסים שלהם. יש חלק מהמנגנון הזה שדורש הרבה עיבוד של נתונים, אז לפעמים זה הריצה היא מתרחשת בלילה, והנתונים מוצגים לה, זה לא בריל טיים, המידע מוצג רק ביום למחרת. במוסדות שהנפח פעילות שלהם הוא מאוד מאוד גדול, גם מומלץ בכלל את כל המנגנון, את כל החישוב הזה, מבחינה סטטיסטית, לבצע על שרת נפרד, ואז יש איזשהו ממשק שיודע להציג את זה למרצים, או לכל בעלי העניין. אז זה הדגשים המאוד כלליים. נדב, יש לי שאלה בקשר לזה, האם יש איזשהו משהו שנותן לי כאילו מתוך כל המטלות כמה אותו סטודנט הגיש, ואיזה מטלות הוא לא הגיש, ושאני אוכל ישר גם להטריע לו, או לשלוח לו איזושהי הודעה? או מתוך כל המשימות וכולי? כן, אז המודלים האלה הם לתת מענה לשאלות מאוד מאוד ספציפיות, ולא, הם לא בדיוק לשאלה שאת שאלת, אבל אפשר לפתח את זה, זה לא שזה מסובך, אפשר לפתח את זה, אבל אין כרגע במודל עם המודלים, המודיולס שלו, מענה לנושא שאת ספציפית העלית. וכל מה שאתה מראה כאן, זה בעצם כל המודלים שקיימים? לא, פה אני מראה את זה. מה שאני מראה כאן, זה כל הפרמטרים, האינדיקטורים של מודל אחד מאוד מסוים. כן? אני פה מראה שהוא מודל שקוראים לו סטודנטים בסיכון לא להגיש מטלה בזמן, וכאן אני מראה את כל הפרמטרים שהמודל מנטר כדי להסיק את המסקנה שלו, האם הסטודנט באמת לא הולך להגיש את המטלה הזאת בזמן. כאילו הוא לא יודע, אבל הוא מנחש. בתור מרצה, אני יכולה לשנות? למחוק? מרצה לא יכול לעשות כלום? לא, מרצה לא יכול להחליט איזה מדדים, רק מנהל מערכת או מנהלת מערכת. מה שכן יש במודל,
מגרסה מסוימת, טוב, אני חושב שלכל המוסדות יש את זה כבר, כי דיברתי על זה לפני שנה, זה שאפשר לשכפל, לא צריך לקודד, לא צריך תכנות, אפשר לשכפל מודל מסוים, למשל את המודל הזה, ואז להחליט שאנחנו משתמשים במדדים אחרים. יש מאגר גדול של מדדים במודל, ואת יכולה כאילו להמציא מודל קצת שונה. אני לא יודע אם ספציפית לשאלה שאת שאלת, אבל לשאלות דומות אחרות. אז לא חייבים להשתמש דווקא במודל הזה של מודל. וכאן זה רשימת כל המודלים שכרגע יש בגרסה עדכנית של מודל, שזמינים, אפשר להדליק ולחבות אותם, רק מנהלי מערכת יכולים, ומרצים יכולים להשתמש עליו. שימו לב, ברגע שמדליקים חלק מהם, אז יש עומס מאוד גדול של דיבור למרצים ולסטודנטים, ובתחילת שנה זה הקודמת, וזאת שלפניה, אני זוכר שזה, היו דרמות קטנות עם זה, עד שאנשים גילו איפה אפשר לחבות את זה. אז לעשות את המהלך הזה בשיתוף עם עוד גורמים, לידיעתכם. טוב, אז זה הדברים שנראו לי רלוונטיים למרצים, מרצים ועוזרי הוראה, ועכשיו בתפר של בין זה לבין הנהלה בחירה, או ראשי פקולטות, תוכניות, בתי ספר, דברים כאלה, אז שוב אני מזכיר את הדוחות המתקדמים, כי זה אחד הכלים הכי רלוונטיים עדיין, ואני ראיתי במוסדות, לפחות באוניברסיטאות שמשתמשים בו בצורה מאוד שכיחה, יש עשרות, לא יודע אם מאות, אבל עשרות דוחות שפותחו ככה בשנים האחרונות, שנותנים תשובה לשאלות שעלו, דברים שהם מעבר לרמה של קורס, אז זה כלי מעניין, יש דוגמה קטנה לשימוש בהתפלגות שימוש של רכיבים בפקולטות, ואפשר, צד ימין פה רואים שאפשר לבחור פקולטה, ואז ככה הוא מראה את כל המוסד, ואם אני בוחר פקולטה אז מחדד מה קורה אצלה. פה רציתי להראות משהו שגם הראיתי, אני חושב בשנים עברו, אם אני מקליק על זה, בוא נראה אם הוא מחבר אותי, כן, אני שנייה אתחבר, היכולת להעלות גרפים מאוד מעניינים, אז אפשר להסתכל בדוחות המתקדמים לחולל גרפים מהסוג הזה, ולראות פרופיל של פקולטה, של מרצה, תלוי בחיתוך של הדוח, של איך נראה כל קורס שלו מבחינת השימוש שלו במשאבים ופעילויות, ואולי להסיק מזה משהו על הדגם הוראה, או להבין שאנחנו רוצים יותר לחזק הדרכה על פעילות של H5P, כי היא לא מספיק דומיננטית לתחושתנו. אם אני מקליק פה על הדברים האלה, אפשר לאט לאט לבודד ולראות דברים מאוד ספציפיים, או נגיד רק לראות את הממד האינטראקטיבי של הקורס, שזה כרגע מ-quizzes, assignments ו-questionnaires, ואם אני מחבא את זה רגע, אני יכול רגע לראות את הממד הסטטי יותר, שזה משאבי הוראה, מצגות, קישורים, לינקים, PDFים, דברים כאלה, הנפח שלהם בקורס, אני אחזיר את הכל. אז זה אחד הדברים שהיה מעניין לי להציג לכם בהקשר הזה. אני ממשיך הלאה. אינסוף גרפים, כמובן, הראיתי גרף אחד, אבל אפשר כיד הדמיון הטובה עליכם והשאלה ששואלים להדביק את הגרף המתאים. אין הגבלה, מאגר דוחות משותף. אז בוא נראה, יש קליק, לינק לזה. אז זה דיון שגם היה לנו שנה שעברה וגם עלה קודם. אז אין לנו במיטל מאגר ספציפי רק למוסדות שלנו, כשאני לפעמים מעורב בפיתוחי דוחות במוסדות מסוימים, אז והדוח הוא מספיק גנרי ורלוונטי, והוא לא תפור ספציפי למערכות של המוסד, אז אני, בתיאום עם המוסד אנחנו מעלים אותו למודל העולמי, יש, רגע, אני אראה איפה זה נמצא הדברים האלה, רגע, איפה הייתי, אין לינק, כן, יצאתי בדרן שלא שמתי לינק, אבל קוראים לזה מודל אדוק, אדוק ריפורטס, ואתם יכולים לראות שבמודל העולמי זה מסודר לפי כותרות, לפי תחומים וכותרות, דוחות למשתמשים ולהרשמה,
דוחות לתפקידים, לקורסים, דוחות שכאילו רק מעניינים קורסים, יש פה רשימה מאוד ארוכה, ואם אני מקליק ספציפית על קורס, last access time of users in course, אז אני מגיע להסבר קצר לפעמים על הדוח, מתרם אותו ואת הדוח עצמו, ואתם לא צריכים להבין בשפת תכנות הזאת שקוראים לה SQL, אתם פשוט מעתיקים את זה, לוחצים שם בדוחות, הם מתקדמים אצלכם start new doc, ומקווים שלא השבטתם את כל המערכת מודל, ועכשיו מתקשרים אליכם עם מערכות מידע, ומנסים לאתר אתכם איזה נזק עשיתם. אז מצד אחד זה מאוד קל, אבל מצד שני תהיו ערניים, יש דוחות שהעיבוד שלהם דורש משאבים לא קטנים, וזה יכול כן לפגוע בביצועים של המערכת, אז אל תעשו את זה ככה בצורה עצמאית, למרות שזה, אני חושב שזה שוב יחסית קל למצוא דברים, וגם דוחות לפעמים צריכים התאמה, כי אמרתי שהם לא תמיד כוללים את הרכיבים שמותקנים אצלכם במערכת, אז לא יודע, אולי לפעמים להסיר איזושהי חתיכה מסוימת מהדוח, והכל פתאום עובד אצלכם בלי בעיה. נקווה שמודל 4 עם הריפורט בילדר הזה, שקודם הצגנו אותו, לאורך זמן, אני חושב כמה גרסאות של מודל, יהיה יותר ויותר משוכלל, וחלק מהדוחות שאתם רואים פה, הם יהיו חלק ממה שזמין שם, בצורה הרבה יותר גנרית, כאן אני מתכוון לדוח הזה, סבבה, אז זה המאגר המשותף, אתם רוצים שהיא הפסקונת קטנה, אני חושב 5 דקות, אני רענן את הגרון, מי שירצה לשאול שאלות, מי שירצה להביא לעצמו משהו לשתות, הפסקה של איזה 5 דקות, ואחרי זה, רק רגע, ואחרי זה אני רוצה להמשיך עם ההצגה של כלים, או כלי מאוד מסוים, אבל גם כלים אחרים, שמאפשרים לתת לנו רזולוציית עיבוד מידע, ניתוח, שהיא יותר, רגע בואו אני אעבור רגע למצב כזה, שהיא יותר רחבה במוסד, כן, אז 37, בואו נגיד 45, רבע לאחת, נתאסף בחזרה עוד פעם. עשרה לי? נראה לי. אנשים תספיקו להביא את הקפה. באמת? כן, זה אוקיי. אלא, 10 לי. 10 לי, אבל גם מי שנשאר מוזמן, אני עם המים, מוזמן או לשאול אותי או לשאול שאלות אחרות. נראה גם מה היה פה בצ'אט, את כל הדברים שפספסתי. אוקיי, לא יותר מדי. נתב, הסקירה שעשית על כל התוספים הייתה ממש ממש טובה. תודה רבה. בכיף. זה מאוד מאוד, מאוד מאוד עזר. אני רוצה כאילו קצת להתלונן, אם מותר לי. אמרתי את זה קודם קצת יותר בעדינות, אבל אני שואל את עצמי למה באמת אין יותר שימוש בזה. חלק מהדברים אני כבר מציג כמה פעמים, ואני סקרן לדעת אם מישהו רוצה לי ככה להוסיף על מה שנאמר כבר, על האתגרים שהציגו, אם יש ממוסדות אחרים שלא שמעתי מהם, מדוע כנראה יש פחות שימוש בדברים. נדב, יש בכלל, יש כאילו עניין של גם לא מכירים מספיק, למרות שאתם, כן, אתה מציג את זה נהדר וזה עובר, אבל זה מורכב, המערכת נורא מורכבת, וכשאתה רוצה משהו ספציפי, אז אתה תעשה איזשהו מאמץ ותאתר אותו, אבל המורים שלי למשל, הם עובדים על המינימום לגמרי, אז אם אני אתחיל להראות להם דוחות, הם בכלל יעזבו אותי ל... השאלה אם הם צריכים, אני לא אומר סתם להראות... אז זה לפי צורך. מישהו, כן. זאת אומרת, אם אני צריכה דוח מסוים, אני אפוך את העולם ואני אוציא אותו. אבל אם לא, או אם אני לא צריכה תוסף מסוים, אז בסדר, אני יודעת שהוא שם, וכשאני אצטרך אותו, אני אעבוד על זה. ואני חושבת שכולם, בכל המוסדות, יש המון המון לחץ, של עבודה שוטפת, ו-if it ain't broke, don't fix it, זאת אומרת, אתה אפילו לא מציע לאנשים לעשות דברים, כי אתה אומר, מה עכשיו, אני אתחיל להסביר לכל אחד,
זה נורא יפה, אולי יעזור לו באיזה פינה, אבל מצד שני, כמות העבודה שזה מטיל עליי היא כזאת שאני לא בטוחה שאני רוצה לשכלל. לא עלייך באופן אישי, על המרצה את מתכוונת. בסוף זה מוטמע. את מדברת... גם למרצה וגם לעצמי. כי למשל, אני אתן לך דוגמה על המודול הזה של הרישום נוכחות. כן. שאנחנו אני ניסיתי להכניס את זה. אוקיי. וזה היה כל כך, ההקמה של התשתית היא כל כך מורכבת למורה. מה את אומרת? תחשוב, אתה צריך לתכנן את המפגשים, ואז זה, ואז, אז בסוף אמרתי להם, תשמעו חברים, יש את האופציה, אבל תיקחו דף, תוציאו רשימת סטודנטים ותעשו וי, כי זה יחסוך לכם המון זמן. אוקיי. לא, באמת, זה מקסים, כשזה עובד, זה עובד. אולי, רגע, תשמעי, אולי צריך יותר אוטומציה. יש לכם הרי מערכת המערכות סיס שלכם, הניהול סטודנטים. אתם עובדים עם משהו כמו מכלול או משהו כזה? אורביט, עם אופן, לא רגע, אם אנחנו עובדים עם... אורביט יכול להיות. כן, אורביט. אז יכול להיות אוטומציה מסוימת, כי אם הפגישות האלה כבר המורה, המרצה, או המזכירות של המוסד פתחה אותם, בניהל סטודנטים והמערכות האלה מתקשרות, יודעת, היא מוסתר היא רישום של סטודנטים ומרצים לקורס. כן. אז הם יכולים אוטומטית לפתוח גם את המפגשי נוכחות האלה. הכל נכון, אבל פשוט ניסיתי להריץ את זה בשני קורסים, תמיד אני בוחרת איזה מורה מתנדב כזה, שאני עובדת איתו צמוד על משהו. כן. ובסדר, והכל, וזה עבד, אבל היא אמרה לי, עזבי, זה כל כך מציק, שבאמת, אני רוצה, לפעמים זה הפתרון, תוציא דף נייר תעשה. אז זה נכנס, אבל זה נכנס לאט, כי אנשים באמת צריכים צורך, להרגיש שהם צריכים משהו בשביל להשתמש בו. כן, נכון. ואם הם לא חייבים אותו, הם מצאו איזושהי דרך לעקוף, אז הם לא רוצים לסובך לעצמם את החיים. אז גם, וזה עומס הוראה, גם העומס של ההוראה, עכשיו המעבר לזום, וגם העומס שלי, שזה שליש תפקיד שלי הדבר הזה, זאת אומרת, זה לא... כן, נכון, אני בטוח שאת לא יחידה גדולה כמו במוסדות אחרים. תשמע, אני עושה את הצורך. טוב לי נורא לדעת שיש את האופציה, ואז כבר שדיברנו, אז עלה לי איזה משהו שאני רוצה לתת למרצה, להציע לו להשתמש ב... באיזושהי פונקציה, כי אני יודעת מה הוא מלמד ואיך הוא מלמד, אבל אני לא מחפשת את זה, זאת אומרת, אני לא מחפשת לשכלל כרגע, כי אין לי לאן לקחת את זה. כן, אבל תחשבי, כמו שעכשיו אנחנו עשינו איזושהי חשיפה, אני סקרן לדעת אם גם מרצים מקבלים איזושהי חשיפה באיזשהו שלב, באיזו פגישת פקולטה, את יודעת, שיווקית, אני חושב בנקודת מבט שיווקית, לא... אני שולחת להם אבל לפעמים מייל, תראו, יש משהו מגניב חדש במודל, מי שרוצה לנסות, דברו איתי. אם אנחנו במיטל היינו עושים כזה דבר, איזשהו דיבור שהוא ככה לעוס ומוכן לכם כדי להפיץ הלאה ביותר קלות, שיחסוך לך קצת... אפשר לעשות, אני אשמח, אבל עוד פעם, אני חושבת שאם המורה לא צריך משהו, אז זה כאילו אתה שולח את זה, אתה שולח את זה לעולם. כן, נכון. אם הוא לא צריך משהו ספציפי בנקודה מסוימת, אז הוא לא יפתח את זה אפילו, אז גם לכם זה עבודה מיותר. נכון. מי שרץ איתך, אז רוץ איתו, ומי שלא רץ איתך, אז הוא שם, הוא מקשיב, הוא יגיע לזה בסוף, אולי. כן, אני מסכים. מעניין אפילו אולי להפיק דוח לזהות מרצים שאולי צריכים משהו. אני מכירה, אני מדברת... באופן כללי. אני ממש, אני בעד יחס אישי, אני עושה המון הדרכות בזום, כי זה כלי מצוין לעשות הדרכה של אחד על אחד. כן. פשוט אין, לא נתקעתי בדבר כזה. אבל הם פונים אליי, שואלים, הם צריכים משהו, ואז אני עובדת עם אותו מרצה שביקש. וזה, לנו זה עובד מצוין. בגלל שאנחנו יחסית מערכת קטנה, זאת אומרת, יש לנו איזה, בוא נגיד 300 קורסים שממש עובדים עם מודל. כן, יפה. לא, זה לא כל כך, בוא נגיד זה 20% בערך מהקורסים, אבל כי היתר הם קורסים שחייבים מפגש פנים אל פנים. אז מי שצריך, כל אחד מה שהוא צריך מקבל, ואז זה המערכת... מוטמעת לאט לאט, אבל אני לא יוצאת החוצה, שואלים אותי, אני עונה.
כן. ואני חושבת שרוב האנשים זה ככה. ברוב המוסדות את מתכוונת. כן, אלא אם יש לך משהו, מערכת תמיכה מאוד מסועפת, אבל אם זה רק בן אדם אחד או שניים, אז אנחנו רצים אחרי השוטף. יש את המנגנון במודל של user tours, כאלה סיורי הדרכה. כן, אני יודעת, ואני מדלגת גם בעצמי. זה שקופץ ואת אומרת לו קאנסל. יאללה, כן. אבל לא, אני מסתכלת, גם דרך אגב אני מאוד אוהבת דוחות, אני מאוד אוהבת לראות מה קורה, אז אני, חלק מהדברים, למשל המעקבים של תלמידים בקורסים, זה כלי חשוב, כי אתה אומר, אוקיי, למה הוא נכשל? כי הוא בעצם לא קרא את החומר, אז איך הוא יכול לעבור את הקורס? כן. אז אני כן גיליתי את זה בעצמי, כי הייתי צריכה או רציתי לדעת איזושהי אינפורמציה. אז אני שמחה שהרכיב של הדוחות טוב, אני מחכה כבר לארבע הזה שנתיים. לא, אני... כי אמרו לי שיש, באמת, ואני רואה שיש גישה, יש שיפור בממשק, בגרפיקה. כן. נראה יותר טוב, ואצלנו זה נורא חשוב. אוקיי. אז נו, מתי זה יוצא? אני רוצה לקחת. היה אמור היום, אבל אני לא ממליץ מיד איך שזה יוצא. אני באופן אישי מחכה לגרסה 4.1, שהיא תצא כנראה בקיץ. כאילו לפני... אני צריכה לא לעשות את זה בתקופת בחינות, ושעות, אז צריך למצוא תאריך. אז בסדר, אבל זה מאוד עוזר, המפגשים האלה שאתם נותנים אינפורמציה. כי אני יודעת שיש, אני יודעת שזה קיים, אז זה מרגיע אותי. אוקיי, בסדר, אחת מהמטרות של מיטל, זה צ'ק, וי. זה יותר מצ'ק, כי זה פותח לך אופציות, זאת אומרת, אתה יודע שיש אופציות נוספות, אז זה נורא נחמד לדעת, ולפעמים אתה גם עושה אותם. אל תרגיש לא... זהו, אני רוצה לראות שזה גם זולג הלאה, את מבינה שאני לא סתם... משעשע אתכם, או מישהו אחר פה. תאמין לי, אלדד אצלנו מאוד מתעניין. אבל גם, עוד פעם, אין לו זמן. אז לפעמים אני אומרת לו, תשמע, מגניב במוד ככה וככה, זה אומר, יופי, תפיצי. אז בסדר, מפיצים. אבל זה בערך, זה נכנס למערכות נורא עמוסות, אז קשה להטמיע דברים חדשים. אין ספק. טוב, השאלה אם אנחנו בשיטות טכנולוגיות יכולים לשפר דברים. לעשות אוטומציה לדברים שהם סיזיפיים בהקשר הזה. גם בהטמעה, בהפצה, בשיווק, לא יודע, אולי. לא יודעת, אולי אם יש איזה פיצ'ר מעניין, אז כן להוציא הודעה אלינו ושנפיץ למרצים. כן. אם אנחנו מחליטים שזה מעניין, אבל אנחנו יכולים גם לעשות את זה לבד, זה לא המוקש. ברור. או, הנה, אילה רוצה לדבר. כן, בכיף. אני אומר, שלא יהיה רק אני. לא, תשמעי, אני, את השיחה הזאת, סליחה, שנייה, אילה, לפני שאת ממשיכה, אני, אותה דינמיקה של שיחה, אני מכיר עם הרבה מכללות לפחות, ששם הצוות הוא מאוד קטן, לפעמים הוא בן אדם אחד. אז אני בטוח שהרבה מזדהים איתך, גם שהם שקטים פה כרגע ולא מדברים, את ממש לא לבד בהקשר הזה. לא איזה מקרה נדיר, חס וחל... כן. כן, אוקיי. סליחה, אילה, בבקשה. תודה, נדב. שלום. יש שאלה. מאיפה את אילה? אני מבית ברל. אוקיי. מה אתם שוב מבית ברל. יש לי שאלה, אם יש משהו שמתאים לדוח, אם אני רוצה, למשל, בצורה רוחבית, נתתי נאמר 3 מטלות לאורך קורס, אם לכל המטלות נאמר אותו מכוון, ואני רוצה לראות אם הסטודנט יתקדם לאורך הקורס, אם נתתי שוב ושוב לאורך הקורס את אותם הערות, או שהערות מסוימות נתתי פחות, זאת אומרת, הוא השתפר לאורך הקורס. יש בה דוחות אפשרות לדבר כזה? אני יודעת שיש איזשהו רכיב שמראה הערות של משוב, אבל לא על הערות של מכוונים. לא, אני לא מכיר אף אחד, אף רכיב רגיל, סתם, תוסף פלאגין שאת מתקינה והוא עושה את זה ספציפית, תראי, קודם אמרתי שיש בפרופיל האישי של סטודנט, של תלמיד, דבר שנקרא דוח פעילות מלא. שמה, אם המטלה היא מבוססת מכוון, את תראי את המכוון, זה פשוט גלילה מאוד ארוכה. את תראי את זה, אני לא יודע אם זה הכי נוח וקרי.
כי זה המון המון מידע שהוא טקסטואלי מילולי. אני מתכוונת בעצם על רוחב, זאת אומרת לא פר מטלה, אלא פר סטודנט כמה מטלות לאורך הקורס. את משתמשת באותו אבל מכוון? כן, לדוגמה השתמשתי באותו מכוון לשלוש מטלות. אוקיי. לאורך הקורס, אני רוצה לראות פר סטודנט, האם הוא יתקדם, הוא יתייחס להערות והוא ישתפר ממטלה למטלה. אין את זה. בוודאו, okay. כאילו, למיטב ידיעתי אין את זה. אני יודע שבוויצמן הם, אנחנו הם, כאילו, באיזשהו, יש את הביולוגיה שהם עובדים עם מכוונים של משרד החינוך, מכוונים מאוד, שחוזרים על עצמם בכל המעבדות, צריך לעבוד לפי אותו מכוון, ואנחנו שם, יש לנו איזשהו מחשבה לעשות איזשהו פיתוח כזה, אבל זה לא קרה עדיין. אז מזה אני יודע שאני לא מכיר, כי אם היה את זה כבר, אז כנראה היינו משתמשים. אפשר לפתח את זה בעזרת הדוחות מתקדמים. הוא יודע להציג מטריצה כזאת. זה לא יותר מדי מסובך, אבל אין את זה כרגע למיטב ידיעתי. תודה. אני חושב שאחת מהחברות מודל, שהן בסל טכנולוגיות, יכולות בצורה די טובה לבצע כזה דבר, אם זה משהו שאת רוצה. שוב, וגם מעלה את הדיון... זה הרבה דרישה, אבל זה יכול... זאת אומרת, לא שנתקלתי בהמון דרישה ממרצים, אבל זה קורה, אבל בדרך כלל זה לאו דווקא עם מכוונים, אלא יותר מסתכלים על כמה משובים פר סטודנט. אה, הבנתי. ואז הם ישבו לקרוא מה הם כתבו, ולא, זה לא משהו כמותי. המכוון הוא לפעמים גם... קצת מונע מלכתוב משובים, כי הוא בעצמו, אתה בוחר איזה רובריקה, אתה יודעת, איזה מדד, לוחץ וזהו, ונהיה ציון. אתה לא תמיד משקיע בלכתוב, כאילו. אבל כן, תראי, זה מתחבר לי עם השקף שהיה פה קצת לפני שיצאנו להפסקה, זה הפיתוח המאגר המשותף של דוחות. יש לנו באיזשהו פורום אחר במחבה, שזה האבא של מיטל, פיתוח בין מוסדי מסוים, ואנחנו יכולים אולי לנסות מודל דומה של פיתוח דוחות בין מוסדי, שזה כל מוסד, לא יודע, נפתח את זה איכשהו להצעה של רעיונות לדוחות, ואלה שיהיו יותר שכיחים, שיקבלו יותר הצבעות. אנחנו נפתח אותם ואז נפיץ את זה בין המוסדות. זה צריך להיות אבל לדברים שהם גנריים, שהם לא ספציפיים, לאיזה דגם הוראה שרק יש באיזה מוסד אחד ובשלושה קורסים. אני כאילו, מנסה כאילו את הציפיות למתן לפוטנציאל של דבר כזה, כן? אז אם אחרי זה, תכף אני אסיים את המצגת שלי, אני רואה שכבר אנשים בטח חזרו, ואז נפתח את זה טיפה לדיון, ואם זה יהיה משהו שמקובל ומעניין את המוסדות, אז נקדם אותו. איכשהו פיתוח משותף של דוחות, ואז אולי זה אחד מהם, תלוי כמה זה שכיח. אם לא, אז תצטרכו איכשהו לעזר באחת מהחברות, לפי דעתי שהן מאוד מוכשרות, ויכולות לבצע כזה דבר די בקלות. טוב, אז אנחנו מבחינתי כבר לאט לאט חוזרים, חלק מהאנשים איבדנו, אני רואה, ככה מסתכל, אבל עדיין, הרבה איתנו, וטוב שיש גם את ההקלטה, אז אני חוזר לשיתוף מסך. ומקפיץ עוד פעם את המצגת. נראה איפה הוא חושב שהוא נמצא, כן, במאגר דוחות, הפסקה. פעם שעברה גם עשיתי שהיא הדגמה איך יוצרים דוח חדש, אבל אני חושב שאנחנו נדלג על זה, ואנחנו עוברים ל... מיוחדים קצת. אז מערכת נחמדה שאתם יכולים להתקין בארגון שלכם, במוסד, כן, זה לא תוסף למודל, זה מערכת כללית שהיא דומה לגוגל אנליטיקס, שאני בטוח שכולם שמעו כבר את המילה הזאת איכשהו באינטרנט. יש את המטומו, שיודעת לנטר ממש בצורה מאוד דומה לגוגל אנליטיקס את כל המערכות המקוונות שלכם בארגון, כולל את המודל, ויש תוסף ספציפית למודל, שאם אתם מתקינים אותו, אז המודל יודע לשדר למטומו מידע שהוא אחרי זה מאוד מאוד מעניין כשאתם צופים בדוחות עצמם. למשל,
שמות של קורסים, שמות של פעילויות, ואז אחד מהדוחות שאתם רואים פה שבחרתי, והוא נראה לי קצת בעל עניין, ביחס לכל הדוחות האחרים של כמה קליקים, כמה צפיות, כמה זה שכולם ראיתם כבר את זה אינסוף פעמים, אז הדוח הזה מראה על עמוד מאוד מסוים בתוך הקורס, מה קרה לפני שהסטודנטים הגיעו לעמוד, מאיפה הם הגיעו לעמוד, ואחרי שהם היו בעמוד, לאן הם המשיכו הלאה. ואתם יכולים ממש לעבור עמוד עמוד ולראות איזשהו סוג של נתיב, נתיב למידה של סטודנטים, ולהבחן אולי אם אתם רוצים לקצר או לשפר תהליכים מסוימים בפיתוח של תכנים בקורסים שלכם. זו השקעה לא קטנה, אני מניח שזה יהיה רק בקורסים מאוד ככה ציבוריים, מוקים שיש בהם הרבה סטודנטים, אני לא יודע אם כל מרצה יכול להרשות לעצמו את זה. זה הגרפים הפשוטים שיש במטומו הזה, אז שתדעו שזה קיים, זה משהו שאתם יכולים להתקין במוסד עצמו, בקמפוס, או לרכוש בצורה מקוונת מהאינטרנט. אני עובר לכלי נוסף, כלי שמציג את הביצועים של המערכת בעמודים מאוד מסוימים שלה. יש לפעמים קורסים שהם נבנים בצורה לא כל כך מוצלחת. סתם תדמיינו לעצמכם שמרצה משבץ עשרות סרטוני יוטיוב בעמוד הראשי של הקורס, ויש גלילה אינסופית. החוויית סטודנט היא מזעזעת בהקשר הזה. לוקח המון זמן עד שהדף כולו מוצג, והמרצה בסך הכל רצה להציג כמה שיותר מידע, במקום להציג את זה בעמודים פנימיים, בדף תוכן מעוצב, בתוכו לשבץ את הווידאו, אז יש לו פרקטיקה מאוד מסוימת של עיצוב למידה שיכולה לעזור, ופה בעזרת המערכת הזו, אני כרגע מדבר על כלי שהוא באמזון, CloudWatch, אבל יש לא מעט כלים כאלה, חשוב שתכירו רק את הרעיון או השם הגנרי של הדבר הזה, זה RUM, RAM, Real User Monitoring, וגם המטומו שקודם הראיתי יודע לעשות את זה במידה מסוימת, אבל גם יש עוד כלים, וגם אתם יכולים פה לראות בצד ימין, לחצתי וזה לא, חשבתי שיש פה איזה לינק, אפשר לראות את הנתיבים שסטודנטים ממש לעקוב אחרי תרחישי למידה שלהם, ולראות שעות מסוימות ביום שיש עומסים, ואז לוקח לדפים מאוד מסוימים המון זמן עד שהם מופיעים, פוגע בחוויית גלישה של הסטודנטים. הכלים האלה הם איזשהו סוג של ממשק בין שני אוכלוסיות עניין, מצד אחד המרצים שיש להם קורסים, מצד שני האנשי IT במוסד שלכם, שאחראים יותר על התשתיות, כי חלק מהפתרונות פה הם תשתיתיים, לא תמיד הפתרון הוא שינוי בעיצוב למידה של הקורס, אבל כששני הגורמים האלה מסתכלים ביחד על הגרפים, אז אחד יכול להסביר לשני כנראה מה קורה, אז שתדעו שזה קיים וזמין. ועכשיו אני רוצה לעבור לדבר המרכזי, זה מערכות, עשיתי שהוא סקירה מסוימת, את הדבר הזה עשיתי לטובת הפעילות שלי במכון ויצמן, ששם אני ממש משתמש וצריך את זה, ופה אנחנו כאילו משתפים את התובנות של התהליך הזה. אז יש למעשה מגזר מסוים של תוכנות, אפליקציות שהן יכולות לתת ניתוח שהוא סטטיסטי גרפי, ולפעמים אפילו רמה מסוימת של דאטה אנליטיקס, דברים שהם קשורים במשינינג לרנינג, שהוא למידת מכונה שיכולה להסיק מסקנות מנתונים בלי התערבות של גורם אנושי ברמה מסוימת, וכל התחום הזה נקרא BI, Business Intelligence, זה הגיע המגזר העסקי, וזלג לתוך הפעילות שלנו המוסדית, כי אנחנו גם סוג של עסק, כל מוסד הוא סוג של עסק, מנסה לקדם למידה, וחלק מהדברים שהכלים האלה יודעים גם לתת, זה עזרה לחוקרים, מוסדות שמתבצע שם מחקר אקדמי, על הנתונים של הלמידה, אז גם דבר מאוד חשוב שיכול לקרות, והכלים הם כלים רוחביים, זה לא כלים שאתם רוצים לשים בקורס למורה, כי זה לא עונה על שאלות ברזולוציה של מורה או סטודנט, זה מציג תשובות לשאלות ברמה של פקולטה, מוסד, או ברמה
ארגונית שכוללת מידע ממערכות נוספות, ואני בחנתי את המערכות האלה. יש חברת גארטנר שכל שנה משחררת כזה משבצת, איזושהי מטריצה דו-ממדית, שמנסה למפות חברות, את ההצלחה של חברות, ההובלה של חברות מסוימות בתחום מאוד מסוים, ובתחום של Data Analytics ו-BI, מי שמוביל זה Microsoft Power BI, חברת מייקרוסופט פיתחה את הכלי Power BI, חברת Salesforce את טבלו, וחברת קליק שמפתחת גם את הקליק סנס. שלושת המוצרים האלה מופיעים בתור המוצרים הכי מוצלחים בממדים רבים של הצלחה. הכלים האלה גם יקרים, הכלים האלה יש להם מגוון יכולות מאוד מאוד רחב, ואני יכול, אני יודע שחלק מהמוסדות משתמשים בהם. הכלי שבסופו של דבר אני בחרתי להשתמש בו הוא דווקא הקוויק סייט של אמזון, תכף אני אסביר את הסיבות. כל הכלים שאתם רואים פה יש להם פחות או יותר תכונות דומות, כמובן שיש כלים שיש להם תכונות עודפות, אבל הן לא רלוונטיות להבנתי או לניסיון שלי במגזר החינוך, תכונות שקשורות נגיד לניתוח נתוני רפואה, שיש לפאוור בי-איי וטבלו, ניתוח של עולם המניות והמדדים, ניתוח פיננסי, דברים שהם לא, שוב, לא רלוונטיים לחינוך ולמחקר, ומכיוון שאני הצבתי לעצמי שהם מספר מדדים אישיים, אז אחד מהם זה גם היה העלות, העלות של השימוש בכלים, והכלים האלה, השלושת הכלים האלה שהם באמת מובילים, העלות שימוש בהם היא גם מאוד מאוד יקרה, באופן יחסי. לכל כלי יש מודל תמחור אחר קצת, אז אם זה רלוונטי אליכם תצטרכו לראות את זה באופן אישי, מעבר לתכונות הטכניות הרגילות של כל כלי. בחרתי גם לבדוק את הגוגל דאטה סטודיו, זה שהוא גוגל בשנה, שנתיים האחרונות מנסים לאחד כמה מוצרים, וזה עדיין מרגיש לי בשלבים התחלתיים. הוא מאוד נחמד מבחינת היכולות הטכניות שלו, אבל הוא מוגבל, הוא לא מתאים למוסד, לשימושים של מוסד, מסיבות טכניות שיש שם, הוא חינמי, ובגלל החינמיות שלו, הוא מושקע בו כוח עיבוד מאוד קטן. וזה מאוד מאוד מגביל את היכולות שלכם לבצע ניתוחים אנליטיים ברמת מוסד. הוא יכול להתאים לחוקר או חוקרת שעושים, משתמשים בדאטה סט שהוא יחסית גדול, אבל לא נדרשים לתוצאות בזמן מאוד מאוד מהיר, אז הוא ממש נחמד בהקשר הזה, אבל הוא לא מתאים. אז זה הסיבות שלא בחרתי בו, אלה באמת היו להם תכונות עודפות וגם עלויות מאוד גבוהות, ודבר נוסף שהגביל אותי ספציפית בבחירה זה שהדאטה שלנו כרגע, לפחות במכון ויצמן, נמצא באמזון. חלק נמצא on-premise במכון עצמו וחלק נמצא באמזון, ולמעשה אם הייתי רוצה להשתמש בכלים אחרים הייתי צריך לנייד את הדאטה שלי למקום אחר, שזה דורש לא מעט בדיקות, בירוקרטיה משפטית ושל אבטחה, אותו דבר גם לגוגל, אז זה שהוא חסם מסוים שהיה לנו. אני יודע שיש מוסדות שעובדים נגיד עם הענן אג'ור של מייקרוסופט, אז מבחינתם יש כנראה תהליך בירוקרטי פנימי של אבטחה ומשפטנות של הקפדה על פרטיות נתונים שהוא כנראה, או שהם חצו אותו כבר, או שיש נתיב יחסית פשוט, אז אני מניח שהבחירה הגיונית תהיה לעבוד עם Power BI. במכון ויצמן, on-premise, יש לנו את ה-ClickSense, כלומר, לא יודע אם המילה on-premise זה נכונה, אבל המערכות מידע משתמשים בכלי הזה, הם בחרו לעבוד איתו. אחת מהמגבלות מבחינתנו בבחירה זה שאנחנו, כמחלקה, סוג של פקולטה, מוגבלים ברמת שליטה על הכלי. כן? זה כלי שאנחנו מקבלים אותו כשירות,
ואנחנו לא המנהלים של הכלי. לעומת זאת, באמזון, ברגע שאתה משתמש בו בקוויקסייט, אתה נהיה הבעלים, והאפשרויות לא מוגבלות. אז אני, אחרי כל ההקדמה הזאת של איזה כלים יש, רגע, ומה פחות או יותר השיקולים שאני הפעלתי, אולי תוך כדי גם, אני אדבר על עוד כל מיני דברים שכרגע לא הזמן לדבר עליהם מבחינת השיקולים, אבל אלה השיקולים שהיו כשבחרתי את הכלי, ואני מציג כלי שכל מה שאני מציג, חשוב לציין, יש אותו בכל הכלים האחרים. אז אתם לא בהכרח חייבים בבחירה שלכם ללכת לכיוון הזה, כל כלי אחר התכונות שרלוונטיות לפי דעתי אלינו ולצרכים של האקדמיה או הנהלה האקדמית, אפשר למצוא אותם בכל הכלים האלה. אז זה לא שיש פה איזושהי מגבלת יכולות כשאתם עושים את הבחירה, הבחירות שלכם צריכות להיות מבוססות על שיקולים אחרים ארגונים. זה ככה פואנטה הקטנה בינתיים, ואני מתחיל להדגים דברים כדי שתבינו מה היכולות, ואולי להמשיך את הדיון הזה כל אחד במוסד שלו, אם להשתמש בכלי. אני נכנס לממשק, ו... עובד, כן, עובד ישר, אבל הכלים האלה מתממשקים ל-Active Directory, לרשימת כל הסטודנטים והמרצים שלכם, ההנהלה, עם כל התפקידים שלהם. אז כמובן, אם אתם צריכים שחלק מהמידע פה יהיה זמין לגורמים מאוד ספציפיים, אז מבחינת הבטחה וניהול משתמשים, אז גם הכלי הזה וכל הכלים האחרים, יודעים להתממשק, ואתם יכולים למדר את הדוחות. זה דבר אחד מאוד חשוב לדעת. פה אתם יכולים לראות כל מיני דוחות שנמצאים אצלי בחשבון האישי, אבל יש לנו עוד גורמים בצוות, במחלקה, שמפתחים דוחות נוספים, ואפשר שלכל אחד יהיה את הדוחות שלו, אבל גם שיש איזשהו תיקייה משותפת שאפשר לשתף שם דוחות, בוא נראה, כן, בצורה אחרת. כל דוח פה הוא לפרויקט אחר או יכול להיות מחובר לדאטה אחר, והשלב הראשון שעושים לפני שמתחילים בהפקה של דוחות, כמובן יודעים מה השאלה, זה להתחבר לדאטה. אז יש לנו כל מיני מאגרי דאטה, דאטה סטים, וכשאני רוצה לייצר איזשהו ממשק לדאטה סט חדש שהוא יהיה הבסיס אצלי לדוח, אז אני יכול להתממשק להרבה יישומים, תשתיות, מאגרי מידע אצלי בתוך הארגון. אלה כלים שונים, שבהתאם לזה שיש לכם את ההרשאות המתאימות, נגיד אני רוצה להתחבר באמזון לאחד מהמאגרי דאטאבייס שלי, אז אני צריך שזה יהיה עם יוזרנם סיסמה, ושכל ההגדרות בתוך הממשק הזה על ידי אנשי תשתיות כבר יהיו מוכנות מראש, ואז יש לי גישה לנתונים. יש דאטה סטים כבר קודמים שאני יכול להתחבר אליהם ולמחזר מידע, אז בהקשר הזה כל המערכות שוב שהצגתי קודם, כולם יכולות לתמוך בהרבה סוגים של ממשקים, ברמה ארגונית זה יכול להיות מאוד נוח ופשוט. אחרי שיש לכם דאטה סט, אתם עוברים להפקה של אנליטיקה. האמת, אני רוצה עוד משהו קטן, אני לא יודע אם כולכם זה יהיה סופר רלוונטי אליהם, אבל אם יש פה אנשים שהם קצת יותר טכניים בארגון, אני חושב שאם אני אכנס לדאטה סט הזה, ואני אראה לכם איך נראה המנגנון העריכה שלו, אז אתם כבר תבינו שמי שקצת מבין בטבלאות של מודל או מערכות אחרות, יכול פשוט לאסוף לעצמו טבלאות, לקשר אותם. פה למטה אנחנו רואים את התצוגה המקדימה של איזה נתונים מתקבלים כשאנחנו מקשרים את הטבלאות למיניהם, ואז להחליט איזה שדות אני רוצה לחשוף לשלב הבא, לשלב הבא שבו אני אבצע אנליטיקה, כי למעשה אנחנו יכולים פה להפריד ולבקש מ-IT מסוים בארגון שיכין לנו את הדאטה סטים על פי דרישות מסוימות, ואז באותו שלב שהדאטה סט מוכן, האוסף של מידע שהוא חיבור לכמה מערכות שונות, אנחנו סוגרים ונועלים אותו. יש פה גם עניין של הרשאות, אפשר לתת הרשאות ברמת שורה, איזה, אני יכול להגיד, נגיד כל מי שרשום לו לוגדין בשורה שלו, אז
אני נותן הרשאה לראות את זה, או לפי עמודות, אני יכול להחליט שרק שדות מאוד מסוימים, אני נותן הרשאה לאוכלוסייה מסוימת בארגון לראות אותם, אז גם פר שורות, גם פר עמודות, שוב, בכל המערכות שציינתי קודם, יש את אותם יכולות, וכל התהליך הזה יכול לקרות בצורה נפרדת, לא על ידיכם, ואחרי שכבר יש לכם דאטה סטים מוכנים, אפשר להשתמש בהם בשלב הבא, שזה האנליטיקה, מה שאתם רואים פה. אז אני לא אכנס לדברים האלה, כי פה לא הצלחתי להתמים את הנתונים, אבל כן מצאתי לעצמי קצת נתונים שהם סמפלים מותממים, אז אני מרשה לעצמי להציג איך זה נראה. ככה נראה ממשק הפיתוח של הדוחות עצמם, הוא מאוד מאוד נוח, לא יודע, אולי אני משנים של עבודה עם ממשקים אחרים, מרגיש שהוא נוח, אתם תגידו אם הוא גם יהיה נוח לכם. פה אתם יכולים לראות גרפים שכל גרף עונה על איזושהי שאלה, מצד שמאל אפשר לראות את השדות האלה שקודם אמרתי, שאנחנו אספנו אותם בתוך הדאטה סט, וכשאני לוקח שדה מסוים, בואו ניקח את זה, opportunity stage, אני יכול פשוט לגרור את השדה מכאן לכאן, לגרף, בואו אני אעיף את השדה הזה, ואני אראה לכם מה קורה כשאני גורר, פשוט גורר את השדה, הוא שואל אותי לאן לגרור או לעמודה, והוא מיד מחולל לי את הגרף, הרבה יותר פשוט מלכתוב שאילתות SQL, מה שכן אתם מוגבלים לזה שהכינו לכם מראש את השדות שזמינים אליכם, יש תקווה שבמודל בשלב מסוים גם תהיה את האפשרות הזו, כרגע מה שאתם רואים במודל לפי דעתי זה את הדבר הזה, זה שיש לכם שדות מצד שמאל, ומוצג לא גרף אלא מוצגת איזושהי טבלת מידע, זה השלב שמודל כרגע נמצאים בו, וכולנו תקווה שהם מהר מאוד יעברו לשלב הגרפי, בוא נראה, אני מקווה שחצי על השאלון הנכון, אוקיי הנה, אז גם אתם רואים איך אני יכול לעבור בצורה מאוד מאוד קלה בין הגרפים, כדי להראות את הגרף שמתאים בצורה הכי נכונה להציג את הנתונים שרציתי, הגרירה גם הייתה יחסית קלה, אני יכול להחליט כבר בשלב הזה שאני רוצה לעבוד ברזולוציה של ימים, ואז הוא מיד משנה את הגרף, או ברבעונים, תלוי בנתונים, אתם יכולים לראות שזה יחסית די קל, אפשר לכל גרף להוסיף פילטרים, גם בצורה יחסית פשוטה, נגיד אני רוצה פילטר לפי דייט, ואז הוא שאל אותי כאן, האם אני רוצה מתאריך מסוים, מה תאריך, או כל הנתונים אחרי תאריך אחר, אני חושב, לא יודע, תקנו אותי אם אני טועה, שזה רמת ממשק שיכולה להיות יחסית פשוטה לגורמים בארגון, לא למרצים וסטודנטים, אבל למישהו שהוא ככה קצת ב-IT, להכין לכם דוחות, וגם אחרי שהדוחות מוכנים, ותכף אני אראה את זה, אפשר לפבלש אותם למצב של דשבורד, אפשר לעשות כל מיני אנליטיקות, ולהחליט שאני שם אותם בצורה ציבורית, ונותן גישה לאוכלוסייה מאוד מסוימת בארגון לדשבורד הזה, אז גם אז הם יוכלו לשחק עם המסננים האלה, טיפה לשנות את התצוגה של הגרפים, אני לא אמשיך פה עם העניין של הגרפים, סליחה, עם העניין של הפילטרים, אני חושב שהוא יחסית ברור, close, אז ראיתי שאפשר, הראיתי שאפשר לשנות גרפים, להוסיף, נגיד שאני מתחיל איזשהו דשבורד חדש, יש פה איזשהו מנגנון של אוטוגרף, שאתם לא צריכים להיות כאלה מבינים גדולים בגרפים, ומספיק שאתם אומרים, אוקיי, יש לי את הדייט, אני אוסיף אותו לויז'ואל, הוא כבר מנסה לעשות איזשהו מחשבה מושכלת, איזשהו חישוב מושכל, ולהגיד, אוקיי, כנראה זה מה שהמשתמש מכוון אליו, ואז אפשר להוסיף עוד ועוד שדות, וככל שאתם מוסיפים, הוא מתאים את הגרף. אני פשוט לא מכיר את הנתונים, אז אני לא ממש יודע איזה שדות כדאי להוסיף. אני יכול, אולי, תראו, אם אני אוסיף את זה פה לצד, כן, זה לא ממש תרם לכלום. כן, אולי כאן זה יכול יותר להועיל.
אם אני מקליק פה, אז פשוט רואים את הכותר, ואפשר לשחק עם השדות. יש מקומות שאפשר לעשות אגרגציה של כמה שדות באותה עמודה, ואז הגרף משתנה. אז בכזאת קלות אנחנו יכולים לייצר גרפים חדשים. אחד הדברים שיש פה, ואני בינתיים לא ראיתי אותו שהוא מספיק מוצלח בהקשר של ניתוח דברים שקורים בתחום האקדמיה, החינוך, זה Machine Learning ו-Data Analytics שרץ על הנתונים שלכם, על הגרפים, ונותן כל מיני הערות ככה תובנות מילוליות. תצטרכו אתם, בכל כלי יש את זה, בכל הכלים שהראיתי, שאני עוד פעם חוזר כל פעם ומדגיש, אלא אם כן יש איזשהו פיצ'ר אחר שאני חושב שאין אותו, כל התכונות האלה יש גם בכלים אחרים. דבר נוסף שיש זה יכולת להוסיף פרמטרים. אני יכול להחליט שאחת מהעמודות היא משתנה, היא פרמטר, נגיד אני מציג את פעילות הסטודנטים בקורס מסוים, ואז למעשה כשאני משתף את הגרף הזה, אני יכול, בוא נראה, יש לי את זה, יש לי דוגמה, יש לי פה דוגמה, אוי, סליחה, יש לי דוגמה בשקף, כאן, כן, בקורס הזה, הכנתי איזושהי דוגמה, אני יכול להעביר פרמטר מהמודל, כן, אני באיזשהו קורס במודל, ואני הכנתי, זה קורס עם הרשאה שנגיד גורמים מאוד מסוימים, הנהלה בכירה בפקולטה יכולים להיכנס לקורס, ואז עשיתי פה ממשק בין, אני מעביר את הקוד של הקורס, או הקוד של הפקולטה, לקוויק סייט, ולמעשה, בגלל שהוספתי פרמטרים לגרף, אז הגרף עכשיו למעשה מראה לי ספציפית מה קורה בקורס מסוים, או במקבץ קורסים, או בפקולטה, או בכל דבר שאתם מחליטים שאתם רוצים לפיו לחתוך את המידע, לסנן, לפלטר את המידע. זה כמו פילטרים, אבל למעשה זה שהוא ממשק בין שתי מערכות, שאתם רוצים להעביר איזשהו התניית סינון בין מערכת מודל למערכת הקוויקסט ששם בניתם את הדוחות. מקווה שהייתי יחסית ברור עם הדבר, עם התיאור של זה. אז זה הדבר שנקרא פרמטרים. ו-actions זה היכולת, נגיד אני מציג פה רשימה של הקורסים שבהם התבצע הפעילות הכי מעניינת, או סטודנטים עם קשיים מסוימים, אני יכול לפי הקוד, זה כאילו פעילות הפוכה, לחבר את זה בחזרה למודל. אני יכול לפי הקוד שאני מקליק על השם של הסטודנט, ויש לו קוד מסוים, אני יכול להקפיץ קישור לתוך המודל, ולשלוח לו מתוך הקורס שלו איזושהי הודעה, או לפנות אליו, או לקבל עוד איזשהו מידע אחר בקורס. בקיצור, לממשק הפוך מהקוויק סייט לתוך המודל. אז זה העניין של אקשנס. ערכות עיצובים, settings, דברים כלליים, אז אלה פחות או יותר הדברים שאתם יכולים לעשות עם ה-learning analytics הזה, עם ה-quick site, או עם כלים ברמה דומה. אתם יכולים לראות שאפשר לעשות הרכבה של הרבה מאוד סוגים של סטטיסטיקות. אני חוזר עוד פעם לדף, אתם יכולים לראות כל מיני שאלות ששאלנו את עצמנו, וגרפים שנותנים להם את התשובות, כל המנגנון הזה של נתיבים, מי היה איפה ולאן הוא המשיך, התפלגות של שימוש של כל מיני סוגי רכיבים במאגרי משאבים, עננים, ענני מילים, איזה סוג של פעילות הייתה מאוד שכיחה בהקשר מאוד מסוים, דברים כאלה, ואמרתי שבסוף אתם יכולים לאסוף את כל האנליטיקות האלה ולשתף אותם בדשבורדים. ואז את הדשבורד עצמו אתם יכולים לשתף כאיזשהו חתיכה אחת לגורמים מאוד מסוימים במוסד שלכם. אני חושב שאלה הדברים, אנחנו כבר לא מעט בחריגה של זמן מהתכנון, אבל אני חושב שזה היה מעניין. יש למישהו שאלות, הערות, מחשבות, רוצה לספר איך אצלו במוסד מתארגנים למהלך דומה. מה דעתכם?
שאלה לגבי הפיבלוס של הדשבורד. כן. שזה בעצם, אנחנו מנסים ליישם דוחות בפאוור בי-איי. כן. המכללה אצלנו עובדת בלי, בלי סינגל סיינון. ובעצם... חבל. כל מה שעובד פה זה, כל היוזרים שאני יכול פה להוסיף לדשבורד הם מהסינגל סיינון, תכלס. כן. כן. האמת, רגע. ספציפית פה, בקוויק סייט, אולי יש את זה באחרים, לא בדקתי ספציפית את הפיצ'ר הזה, אני יכול פה להכניס אימיילים ספציפית. מעולה. גם אם אין, ואז לייצר גם קבוצות, אפשר לעשות פה גרופס של הרשאות, אם, אתה יודע, זה עבודה ידנית, אבל אתה יכול לבנות איזושהי היררכיה קטנה של הארגון פה, בקבוצות ועם אימיילים בלי סינגל סיינון, ואז הם יצטרכו עם יוזרנם פסוורד להיכנס כדי להגיע לדוח. תכלס. כבר, האמת עשיתי את זה, למרות, כי יש פה דוחות שהם לא ליוזרים שהם בארגון שלנו, שהם חוקרים שהם לא חלק מהארגון, מידע, עדיין. מבחינת הבטחת מידע זה סביר כמו שנעשה את זה נגיד בחשבונות מוסדיים, שיש לנו של, נגיד בבי-איי אז יש לנו את האופיס שהוא מוסדי, אז מבחינת הבטחת מידע אין בעיה לשים את כל התוכן הזה על, על הדוח? כל מוסד והעניינים שלו, אתה יודע, והתהליכים הפנימיים של כמה הכלי מרגיש לו מאובטח, אבל זה כלי שהוא חלק מהחבילת שימוש שלנו, איזשהו תהליך שעבר כל העם, זה שהתחברנו עם אמזון בוויצמן, אנחנו עובדים עם מגוון כלים שלו, הכל נעשה עם הקפדות מאוד גדולות של הבטחת מידע. אני פשוט לא נכנסתי אליהם, וחלק מזה זה לא ראית אותי מתחבר, אבל אם אני רוצה להתחבר, אני צריך להיות יוזר כרגע של רוב מה שאתה רואה פה בעזרת הסינגל סיינון. אוקיי. אני יודע. בסדר גמור. זה... תודה. אפשר לעשות פה אם רוצים פרצות הבטחה, אתה יודע, זה תלוי במי שחלק את ההרשאות. לא, זה לא שאי אפשר. מבחינת הבטחת מידע אני לא מבין ואני יכול להעביר את זה הלאה, אבל מבחינת שלה, אנחנו הרגשנו איפשהו תקועים, כי בפאוור בי-איי הם, כאילו, אתה צריך ממש לתת, כאילו, גישה וגם צריך להכניס את כל הארגון לזה, וזה לפי משתמש, כאילו, הם משלמים לפי משתמש. נכון, אני, זה גם, תראה, הפאור בי-איי הוא גם באז'ור, בענן של אז'ור, וגם יש פאור בי-איי שהוא דסקטופ, שהוא אפליקציה לדסקטופ, לזה אין דסקטופ. זה גם לא שרת שאני צריך להתקין, זה שהוא באמת קצת קאטינג אדג', זה סרוורלס, אין פה סרוור מאחורה, זה כאילו, באמת לא רוצה להיכנס לעומק של הטכנולוגיה, אבל זה רק פונקציות שמפעילות דברים, וגם המודל הוא הכלכלי הוא סופר מוצלח, יש לי כמה יוזרים, שהם היוזרים שמפתחים את הדוחות, חוקרים ואנשים בצוות הטכני, וכל שאר היוזרים, העלויות שלהם הם רק פר צפייה, ואם הם לא חרגו מ-30 דקות סשן, ואף אחד לא צופה בגרף יותר מ-30 דקות סשן, העלויות הם גרמים של סנטים, ממש גרמים של סנטים. אז באמת, מודל כלכלי מדהים. מעולה. אני חייב לציין. זה שיקול מאוד חשוב אצלנו, במיוחד אתה יודע, בהתחלה שעוד שמטמיעים ואין הרבה דוחות, אז זה באמת חשוב. כן, אז זה גם תלוי אז גם באיזה ענן אתם מתחברים, או שאתם, אתה יודע, מחוברים לשני עננים, לא יודע. אז יש פה גם את היכולת SSO, אבל גם בצורה עצמאית, אפשר לרשום פה יוזרים בנפרד לארגון, אבל צריך להיזהר עם זה, אתה יודע, זה מרגיש לי כמו פרצת הבטחה. אוקיי. צריך להיות אחראים. מעולה, תודה. ציינתי קודם גם כן, יש את הדאטה סט עצמו, הנתונים, עוד לפני הגרפים, יש את אפשר לעשות רמת הרשאה פר שורות דאטה שאתם נותנים, וגם פר עמודות, זה גם מאוד חשוב. כי אצלנו לפחות לחוקרים, צריכים לעבור ועדת IRB, שאומרת להם מה מותר להם ומה אסור להם. אז הם לפעמים מקבלים אישור מאוד ספציפי, לדאטה סט מאוד מסוים. אז אני יכול ממש לבנות לי פה את הדאטה סט הזה ולתת ולדאוג שהם לא חוקרים לי דברים שאסור להם, שהם לא קיבלו אישור. אז זה גם איזשהו יתרון מעניין בהקשר של חוקרים, כן? לא הנהלה, ששם זה נראה לי סיפור אחר אם הם רוצים לראות גרפים. עוד שאלות מעניינות בהקשר הזה?
טוב, יופי. אני כמובן לקחתי את הזמן שלי וגלשנו לא מעט מהזמן, ואמרנו שאולי בסוף יהיה דיון, אבל נתנו לאנשים בכל מיני הזדמנות להתבטא ולשאול שאלות, אז אני שמח שלפחות בטח הסקרנות של חלק מכם מצא פתרון ומענה. אפשר אולי קצת את הסיום פה של היום הזה, של המפגש, טיפה לכוון לאיזה דברים בין מוסדיים אנחנו יכולים לעשות, אם זה מעניין חלק מכם להציג נושאים, כמובן שהניסיון לפתח דוחות בין מוסדיים, אנחנו נעשה בינינו איזשהו כזה brainstorming, סיור מוחות קטן, נכון אלי? עם הצוות ונראה איך אפשר לתת לזה מענה, נפריח עננת ניסוי ונראה גם תגובות של המוסדות, כי לפעמים עולים דברים, אבל בסוף זה לא בא לידי מימוש, כי אין איזושהי יענות כל כך גדולה, ואנחנו צריכים איזשהו כמות מסוימת, 3-5 מוסדות, כדי לעשות משהו שהוא בין מוסדי, אני לא יכול לעשות משהו בין מוסדי עם מוסד אחד רק, שמעלה קושי עם כל הצער שבזה, אז נכון אני, אני לא סתם אומר דברים, תתקן אותי. אז בבקשה, יש רעיונות, נושאים. אלי, אתה רוצה להגיד אולי איזשהו משהו ככה? כן, הזכרת את זה גם, כן, אני אגיד כמה מילים, הזכרת את זה בהתחלה והזמן דוחק, אבל אני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד גדול שיתוף פעולה בין מוסדי. נדב הזכיר את זה, צריך לבוא עם הרעיונות, זה מוכיח את עצמו בפעילויות נוספות שאנחנו עושים, ויש איזשהו תהליך וכדאי לנצל אותו. אז נדב ירכז את הדברים, נעביר אליכם, ואם תהיה הענות אז נקדם את זה ביחד. מעולה. טוב, תודה לכולם על ההקשבה. כמובן אנחנו זמינים מעבר לסשן הזה שעכשיו מסתיים, לשאלות והמשך פיתוח של הנושאים. תודה נדב, היה 3.5 שעות מרתקות. אוקיי, תודה רבה.